נמצאים כאן היום לילך הראל מפסגות, משנה למנכ״ל, ונועם שרון, עורך דין נועם שרון. לילך הראל מפסגות, עורך דין נועם שרון ייצג את הראל, נכון? או שאני טועה מה שאני אומר? את כלל מחזיקי האג"ח, אפילו יכולתם לקרוא בעיתון של אתמול, עם כל הדיון האחרון עם בן משה, על ה-300 מיליון שקל, אני טועה במספר או משהו כזה, מהדיבידנדים כל מספר, ואנחנו נתחיל את הדיון במצגת שאני אציג, ובואו נציג אותה. וזה ישמש רקע לדיון. אחר כך יעלו כמובן גם לילך, גם נועם וגם ירון, וכל אחד יאמר כמה מילים, ואחרי זה נתחיל לקיים את הרב שיח בנושא של IDB, שזה אחד הפרשות הרציניות ביותר. טוב, דבר ראשון, מבחינה תיאורטית, כל מי שלא יודע, מנוף פיננסי קיצוני מוביל ללקיחת סיכונים. דהיינו, פירמות שיש להם מנוף פיננסי קיצוני, ייתו, וזה מה שאני הולך להראות לכם כאן, ייתו לקחת סיכונים, או עשויים להעדיף, פרויקטים מסוכנים עם ערך נוכחי נקי שלילי, על פרויקטים בטוחים עם ערך נוכחי נקי חיובי. אחת התופעות הכלכליות המוזרות ביותר, אבל ננסה להבין אותם. זה נקודה ראשונה שאתם צריכים להבין כרקע. ולדעתי זה אחד הדברים שקורים בצורה החמורה ביותר בפירמות ישראליות וגם בכלל בפירמות בעולם, במיוחד אם חסר פיקוח על עבודתם. בואו נעשה דוגמה פשוטה, פירמה במצוקה או לקראת מצוקה, כי זה קורה גם לפני שיש מצוקה, שהבעלים חושבים שעשו להיות מצב קשה, שבו החוב יהיה יותר גדול מהנכסים ברי המימוש, חוב 100, נכסים ברי מימוש 80, ויש כמה אלטרנטיבות, A, פירוק, בעלי החוב הזה יקבלו 80, בעלי מניות יקבלו 0, מסכימים איתי. אלטרנטיבה B, פרויקט ודאי, השקעה של 60, עשיתי השקעה די גדולה, נניח שמהנכסים הם רובם במזומן שאפשר להשקיע באמצעותם או למכור מדבר אחד, לעבור לדבר שני, תקבול ודאי 70, בעלי חוב יקבלו 90 ועדיין בעלי המניות יקבלו 0, כי אפילו אם ערך נוכחי נקי חיובי, זה לא מוציא אותם מהמצוקה הפיננסית, ולכן אין להם שום אינטרס לבצע פרויקט מהסוג הזה. אלטרנטיבה C, פרויקט מסוכן, השקעה 60, 25% סיכוי לקבל 200, 75% סיכוי לקבל 0. NPV, מה שכולנו יודעים ומדברים על זה, זה 25%, 200 שווים רק 25%, התעלמתי כאן משאלות של סיכון, תוחלת, כל מיני דברים כאלה. ההשקעה היא 60, יש לזה בסך הכל NPV של מינוס 10. ערך החברה ירד ל-70, אבל האם זה כדאי לבעלי המניות? התשובה היא כן. תראו איך זה מתחלק ה-70. בעלי המניות יקבלו בעתיד כך, 75% שיקבלו 0, 25% שיקבלו, ה-20 שנשארו הרי משקיעים 60 ויש 80, אז נשאר 20 ועוד 200, ישלמו אז את החוב של 100, יישאר ל-120. השווי הנוכחי של הדבר הזה, 75% שיהיה להם 120, זה שווה, 25%, סליחה, זה שווה 30. שווי לבעלי החוב, בעלי החוב יקבלו 25% סיכוי שכל ההשקעה תחזר אליהם, 0.75% שלא יוחזר אליהם, שיוחזר להם רק ה-20, זה שווה 40. בקיצור, כל ההשקעה המסוכנת נעשית בעיקר על חשבון בעלי החוב,
והמרוויחים מזה בעלי המניות. אפשר להסתכל על בעלי המניות כאילו הם מחזיקים אופציה. זה מה שקורה לרוב הטייקונים שמימנו את עצמם באמצעות חוב. האינטרס שלהם היה לקחת סיכונים. יש חוסר סימטריה בין בעלי חוב ובעלי מניות. כאשר בעלי מניות נהנים מסיכויי ההצלחה הגבוהים, וכיוון שמשקיעים מעט, הם גם מרשים לעצמם להפסיד, כי הם מפסידים את המעט היחסית, אבל מי שנושא בעיקר הנטל של הסיכון במקרה של כישלון, זה כמובן אלה שנתנו הלוואות לפירמה, אנושים, ובוא נגיד, זה מה שקרה בפועל בעקבות משבר 2008, במרבית החברות בישראל שנכנסו למצוקה, החל מדלק נדלן, ועוד כל חברות המקרקעין שאנחנו מכירים. שווי מניה בפירמה ממונפת זה שווי מניה ללא מינוף, וללא מניה ללא מינוף אנחנו לא אוהבים סיכון. בעלי מניות לא רוצים סיכון. אבל יש גם כאן אופציית רכש עם מחיר מימוש של שווי החוב. תמיד בעלי המניות יכולים לקנות בחזרה את הפירמה מבעלי החוב, והם יכולים לעשות את זה במחיר החוב. ואם לא בכוונה הפירמה המריאה, משלמים את החוב, מקבלים את כל ההצלחה בידיים של בעלי המניות, ולכן יש כאן אופציה, וכולכם יודעים שאופציה, אופציית רכש, שווה יותר ככל שהסיכון גבוה יותר. כך אתה מלמד את זה, לא משה? נדמה שכן, טוב. בנוסחה, אני עשיתי לזה כאן פה נוסחה, אתם יכולים לראות את זה, אבל נעזוב את הנוסחאות, זה לא הזמן. וזה גם לא יהיה בבחינות. אז בואו נעזוב נוסחאות. טוב, אני רוצה כמה מילים על נושא של פירמידה. פירמידה מגדילה חוב ומקטינה השקעת בעל שליטה. בואו ניקח דוגמה של פירמה למטה ששווה 100. נקרא לפירמה הזאת נכדה. נניח בכל שלב 50% חוב, 26% מניות שליטה, 24 אחרים. כיוון שהחוב לא מצביע, יש תמיד רוב במניות לבעל השליטה, 26%. 24 זה אחרים, ציבור, פרטיים, לא משנה מה. בשלב ראשון, בשלב הנכדה, חוב 50, מניות שליטה 26, אחרים 24. נעלה לשלב של האימא. מה צריכים לממן פה? בסך הכל צריכים לממן פה את ה-26. אז חוב מממן את זה 13, מניות שליטה 6.5 ואחרים 6.5. ואם נעלה לסבתא, וסבתא במקרה שלנו שם זה כבר בעצם, IDB החזקות כבר היה סבתא אפשר להגיד, יחסית, תלוי לכמה יורדים למטה. אבל אפשר לעשות שיש שם גם גנדן ויש שם טומהוק ו... אבל זה כבר, בוא נגיד ככה. אבל שימו לב, כאן מספיק שבעל השליטה משקיע ב-100 שקל, שקל 60 לפי הנוסחה הזאת, עם זה הוא מקבל שליטה על 100, שליטה מלאה. ועכשיו השאלה היא מה שווה הפירמידה הזאת. ואפשר בקלות לטעון שכל הפירמידה זה עניין של מימון. וכפי שלמדנו, ואנחנו מלמדים משה, תקן אותי אם אני טועה, מודיליאני מילר, אם מישהו מתכם כבר למד את זה, בעצם כל שווי הפירמידה זה שווי הנכסים למטה. השאלה היא איך זה מתחלק בין הגורמים השונים. ואם יש ערך למניות שליטה, וכנראה יש ערך, בעצם מניות השליטה שואבות ערך ממה שקיים פה למטה. ושאיבת הערך על ידי בעלי השליטה היא כמובן על חשבון בעלי החוב. פרמיית השליטה שלהם היא בסופו של דבר על ידי בעלי החוב. איך אומרים? אי אפשר לייצר יש מאין, אז מה שיש זה למטה, וככל שבעלי השליטה יש להם פרמיית שליטה, יכולות לעשות דברים לטובת עצמם, כמובן שזה על חשבון בעלי החוב. יש ערך לפירמידה אם ורק אם בעלי השליטה יוצר ערך גדול מעלות הניהול. נקודה נוספת שבהמשך נראה בעצם,
שבעצם חברות שליטה או חברות קונגלמרדיות בדרך כלל מפחיתות ערך, הן לא מוסיפות ערך. אבל על זה אני אדבר בהמשך. טענה נוספת, יש הבדל בין החוב פה למטה, החוב בשלב של האמא והחוב המימון של הסבתא. וככל שהחוב נמצא בחברה נמצא בשלב גבוה יותר בפירמידה, כך מרכיב האופציה של בעל המניות החברה הגבוה יותר. דהיינו, החוב מסוכן יותר. עובדה, למרות שהיו חובות ברמות גבוהים, הם בסך הכל מומנו בזול. לא ברור לי איך זה קרה, למה זה קורה. יכול להיות ששוק ההון הישראלי לא מספיק תחרותי. ירון, אתה יכול לדבר, אולי להסביר את זה יותר טוב. יכול להיות שזה מימונים בין חברים, יכול להיות שזה תן וכך, או דברים מהסוג הזה, אבל זה מה שקרה. הנה חברות החזקה, מה זה קונגלמרד? קונגלמרד מחזיק בענף א', בענף ב', בענף ג', בענף ד'. הנתונים, אמפירית שווי חברות למטה, לפי קוראים לזה נב, נב זה ראשי התיבות של Net Asset Value, בדרך כלל גבוה משווי הקונגלמרד, וזה קורה בגלל, א', משקיעים לא צריכים את הקונגלמרד בשביל לפזר השקעות, הם יכולים לעשות את זה לבד. אין שום צורך שקונגלמרד יחזיק מפה ומפה ומפה ויפזר השקעות. להפך, כשקונגלמרד עושה את זה, הוא כופה עליך פרופורציות ניהול שאולי אתה לא רוצה בהם בכלל. זאת אומרת, אם אני לא רוצה בנק שוויצרי, אני רוצה כן להחזיק את IDB, אבל אני לא רוצה את נבגיד את הבנק השוויצרי. אז מה, אני אעשה שורטסל או מכירה בחסר על בנק שוויצרי או דברים מהסוג הזה? ולכן אמפירית נמצא שקונגלמרד נוסח IDB מוריד ערך לפחות ב-15-20%. זה הייתי אומר הממוצע העולמי. בדרך כלל הסינרגטיות הניהולית והפיננסית אינה מצדיקה את עלות הניהול וחיסרון הפיזור הכפוי. בארץ עלות הניהול להערכתי במקרה של IDB הייתה גבוהה ביותר, הן במישור של ההחלטות של הערכתי לא נבעו ממקסום מיצירת ערך עבור המשקיעים בכללותם, אלא עבור ה... בעל השליטה. קבוצת IDB זה פירמידה קונגלמרדית, אתם רואים כאן את תומאהוק למעלה, את גנדן, אני יכול לטעות באחוזים, זה מתוך העיתונות, אני לא אומר שאני צודק פה. היום את המערכת שנקראת תומאהוק וגנדן מחליף היום בן משה, נדמה לי 53% או שאני טועה. ו-IDB החזקות ו-IDB פיתוח יהפכו למערכת אחת, והנה המערכת כפי שהיא כעת, חלו שינויים רבים בתקופות האחרונות, ונמשיך הלאה. חוק הריכוזיות, אני לא כל כך מתמצא בזה, רשמתי שבעצם כל המערכת עשויה להשתנות, איך זה ישתנה ואיך זה ישפיע, אולי נשמע יותר ממכם, אני פחות מתמצא בזה. וקצת על הצד המשפטי בארצות הברית ובארץ. בארצות הברית הנושא מטופל בדיני חברות בשני פרקים, פרק 11, שיקום חברות, ופרק 7, פירוק חברות. בישראל הנושא מטופל מעט בסעיף 350 לפקודת החברות, ועיקר הטיפול הוא בפסיקת שופטים כמו ורדה אלשיך ואחרים. וקצת עובדות מפרק 11. שיקום מתבצע קודם כל על ידי הנהלה חדשה, מחליפה את הנהלה הקודמת. בעניין הזה, בהחלט, אם היה שיקול כן להשאיר את נוחי דנקנר, לא להשאיר את נוחי דנקנר, בדרך כלל המקובל בעולם הגדול שזה שקלקל הוא לא זה שיתקן. דבר שני, רוב ניסיונות השיקום נגמרים בפירוק. רוב ההסדרים הם מחוץ לבית המשפט. חברות המצליחות להשתקם לאחר פרק 11 ממשיכות לבצע גרוע יותר יחסית לאחרים, לאחרות. אלה עובדות מהעולם הגדול. אני מוכרח לפחות בעניין הזה להביע
תמיהה, עם כל המערכת הזאת של IDB, בעצם איננה יודעת לייצר ערך. היא יודעת ללקט ערכים, קצת להפחית אותם, לפגוע בהם. מדוע העסק הזה לא פורק? מה זה, אולי בגלל שאנושים לא יודעים לדבר אחד עם השני, אולי בגלל אנושים של IDB החזקות, לעומת אנושים של IDB פיתוח, מי מגיע למי מה, אולי בגלל זה שאנושים נכוו ברותחין, אז הם נזהרים בצוננים ואומרים, קודם כל אנחנו רוצים קופה של כסף מזומן, שתהיה אצלנו ביד. אבל זה שנשם את הקופה של הכסף קיבל 53% בעלות. ואם יש לו 53% בעלות, לאנושים יש ערך מניות. אבל מדוע, אם מבחינה כלכלית, IDB זה נזק, מדוע אנושים לא אומרים לעצמם, בוא ניקח את כל החברות למטה ועזוב אותנו מכל המערכת הזאת? בגלל שהם לא יודעים לדבר, בגלל מה? אז זה אני משאיר כשאלות פתוחות, בתור שאלה ראשונית שאני שואל אתכם, וזה בעצם יהיה לב הדיון פה בסופו של דבר, מה פה כל העניין? האם החלפנו את נוחי דנקנר עם הבעיות שלו, עם בן משה עם הבעיות שלו? אני כבר, מיד אחרי שהוא השתלט על החברה, אנחנו רואים מיד את ה... שבעצם ההסדר הוא לא הסדר, שצריך לעשות שינויים, שצריך לעשות פה, שהוא דורש, שהוא תובע, שהוא רוצה. לך תדע, הסאגה הזאת היא תמרור דרך בניהול חברות במדינת ישראל וטיפול במצבי מצוקה, אבל אני חושב שעל זה היינו מצפים ממכם, שאתם תדברו. שלא כהרגלי, אני רוצה להתחיל בשאלה פרובוקטיבית. שלא כהרגלי. רק למען הגילוי הנאות, אני הייתי, הגשתי חוות דעת מומחה בשלוש תביעות ייצוגיות כנגד קבוצת IDB ובעלים בה ומנהלים בה וכן הלאה. בתביעה הראשונה, עושק המיעוט בהנפקות זכויות שקור ביצעה. מה שקור עשתה זה היא חיפשה ממש פיזית משבר בשוק, ובמשך תקופה מאוד קצרה של איזה שנה, אני לא זוכר כבר את הפרטים בדיוק, אבל במשבר הקשה של 2008, נדמה לי. 2008, נכון? כן, 2008. היא ביצעה תוך כמה חודשים שלוש הנפקות זכויות, כאשר הציבור מושך כספים ממוסדים, ולמוסדים אין תזרים, הם מנפיקים זכויות שמשמעותן אחת, או שתכניס עוד כסף לחברה, ואז תשמור על שיעור החזקותיך, אבל זה מחייב אותך להשקעה, ואם אין לך, תדול על. ואתה, אמנם הזכויות הן שכירות, אתה יכול למכור אותן, אבל אם אתה מוכר אותן, זה יגביר את הלחץ השלילי על המניה, ואז יש מישהו בצד שיושב ואוסף, ובעצם מדלל אותך במחיר נמוך. יש על זה ספרות לא מאוד ענפה, רשות ניירות ערך סרבה לממן את התביעה, למרות זאת, החליטו ללכת עליה, אני גם תרמתי בחצי מרכאות, בכך שהסכמתי לעבוד בחצי מהשכר טרחה הרגיל שלי, אני לא בוכה, אני רק מציין את תרומתי לעניין, ובערך שש דקות אחרי שנתתי גם עדות, והם חקרו אותי חקירה נגדית, לא מאוד מוצלחת מבחינתם, בערך חמש דקות אחר כך הם רצו להתפשר והחזירו סכומים משמעותיים. עשרות מיליונים, אני לא זוכר כבר 70, 50, משהו כזה. תביעה ייצוגית שנייה היא כנגד חלוקת דיווידנדים. סליחה, כן, חלוקת דיווידנדים שמומנה בעסקאות שבעצם רשמו רווחים על הנייר, והמשמעות שלהם זה שהם בעצם לקחו את ההון, נניח ההון בחברה היה לצורך העניין 40%, סתם, שהיא הדוגמה. ההון היה 40% ורובו מושקע בנכסים סולידיים. הם רשמו רווחים על בסיס של אירועים חשבונאיים, בואו נעשה את זה יותר מסובך. הם ביצעו עסקאות שמשמעותן הכלכלית מאוד קטנה, כדי לייצר אירועים חשבונאיים שמאפשרים להם לרשום רווחים על הנייר, חילקו אותם, רשמו אותם וחילקו אותם, ובעצם מה שהם עשו זה המירו את ההון
מהון שמושקע בנכסים סולידיים להון שמבוסס על אוויר. וכמובן זה בסוף התמוטט, ואז התברר שהדיבידנדים שחולקו, גם פה הטובים הייצוגים טבעו, ואחרי העדות שלי, בדרך כלל אחרי שאתה מגיש חוות דעת, קוראים לך לעדות לחקירה נגדית, כדי שהצד השני יוכל לערער את חוות הדעת. הרבה פעמים הצד השני מוצא שבעדות הוא רק חיזק את חוות הדעת ולא ערער אותה, ואז הם רוצים להתפשר. וגם פה החזירו הרבה מאוד כסף, ותביעה שלישית היא עדיין מתבררת, אבל אני מאמין שגם פה הם ירוצו או להפסיד או להתפשר. למה אני מספר לכם כל זה? מכיוון, וזה מביא אותי לשאלה, מכיוון שבמסגרת החוות דעת האלה למדתי על שתי סוגיות. הסוגיה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם עכשיו, היא שלקחתי בעצם את הדוחות הכספיים של IDB, מהרגע שנוחי דנקנר קנה את השליטה בה. ושחזרתי את הדוחות הכספיים, אם הם היו מיישמים את כללי החשבונאות שהם היו זכאים ליישם במונחים הישנים. זאת אומרת, לא על בסיס שווי, על בסיס עלות, לא על בסיס כל מיני אירועים חשבונאים. ה-IFRS מאפשר לך לבחור בשתי צורות, או בצורה הישנה, אני עושה את זה מאוד בגדול, או בצורה חדשה שיש לה מגבלות שהם ניצלו אותן לרעה. אם הם היו מיישמים את הכללים הישנים, ואתם יכולתם לנסם, אתם יכולתם בפסגות או בגופים מוסדיים אחרים, לקחת את הדוחות ולעשות הפוך, כמו שאני עשיתי. ואז הייתם מגלים שאף שנה הוא לא הרוויח. זה לא שהוא הרוויח, נניח, מיליארד בשנה ראשונה, מיליארד בשנה שנייה, כך הלאה וכך הלאה, עד שבשנה האחרונה הוא הפסיד את הכל עם ריבית. אלא בעצם הוא כל שנה הפסיד. הוא בחיים לא הרוויח. זה אחד מהמנהלים הכי אפסיים שהיו פה אי פעם. הוא נזק ניהולי מתמשך הבן אדם הזה. איך לא ראיתם? איך לא עשיתם את הדבר הפשוט הזה? לנתח את הדוחות הכספיים ולראות שהוא כל שנה בעצם מפסיד לפי כללי חשבון קצת יותר סולידיים, שהם אחת משתי אלטרנטיבות. איך לא עשיתם את זה? אז אני אשיב אחרי ההקדמה הארוכה הזו. אני קודם כל מתנצלת על הכל, אני קצת לא מרגישה טוב. אז תראה, קודם כל, כלל ברור הוא בהשקעות, ואני לא באה עכשיו לתרץ או לא לתרץ, זה שלא כל השקעה מצליחה. יש עניין של ניהול סיכונים, אתה בסופו של דבר בוחר את ההשקעה, אתה מנהל את הסיכון, ואתה בעצם מחליט איפה ואיך להשקיע. אני לא רוצה להפריע, רק במשפט ביניים, גם כלל נקוט הוא שלא כל השקעה כושלת. בוודאי, אבל אם אני אבוא ואני אגיד... זאת אומרת, זה גם עובד לשני צדדים. לא, אז אני יכולה, התייחסת לאיך פסגות לא ראתה, אז אני רוצה רגע להשיב. פסגות מנהלת 190 מיליארד שקלים. היקף מיליארד, 190 מיליארד שקלים. היקף החוב שהיה לה בהחזקות, אומנם הייתה מאוד בכותרות, אנחנו מאוד בעד המעורבות המוסדית, ודין פרוטה כדין מאה, אני חס וחלילה לא מזלזלת, אבל ב-IDB החזקות היה לה משהו כמו 20 מיליון שקלים, וב-IDB פיתוח היה לה משהו כמו 160 מיליון שקלים. עכשיו, כשאני באה ואני אומרת, בסופו של דבר הלקוח שם אצלך את הכספים, ואתה צריך באמת לנהל אותו באחריות ובנאמנות. מי היו המחזיקים הגדולים, דרך אגב? בהחזקות, כן. זה תכף נועם יענה אם הוא ירצה, אבל אני באה ואני אומרת, לא משנה, אנחנו, קודם כל הייתי בהחזקות, ההחזקות היו מאוד מפוזרות, היו כמעט 80% מההחזקות היו מחזיקים פרטיים שקנו את הנייר, יכול להיות שקנו את הנייר בזול, יכול להיות שקנו את הנייר כי התבלבלו ולא ידעו אם זה הייתי בהחזקות או הייתי בפיתוח, גם כאן יכול להיות כל מיני דברים, אבל בסוף אתה צריך להביא את התשואה ללקוח שלך. עכשיו, אם היינו עושים השקעות בלי שום סיכון, אז היינו שמים את הכסף בפקם, והיינו מביאים כנראה את הריבית האפסית היום שיש במשק, וגם אפילו היינו כנראה גם מביאים, הכסף של הלקוחות שלנו היה נשחק, אז הלקוחות שלנו מצפים מאיתנו להביא תשואה. אני חושבת שאם תבדוק את הביצועים של הקופות שלנו ושל הקרנות שלנו, אז התשואות שלנו מאוד מאוד גבוהות, ואני באה ואני אומרת, לא כל השקעה מצליחה, אבל כשההשקעה לא מצליחה, אנחנו נעמוד מאחורי הרגליים האחוריות, ונלחם אחרי כל שקל. עכשיו, איך לא ראיתם, איך לא עשיתם? עכשיו אני קודם כל באה ואני רוצה רגע, סתם כדי שנבוא ונסבר את האוזן, שוק האשראי החוץ-בנקאי הוא יחסית שוק צעיר, הוא יחסית שוק שבעצם נולד לפני משהו כמו 10 שנים. אם בשנת 2004 זו הייתה השנה הראשונה שבעצם חצינו בפעם הראשונה, 2% מתיק נכסי הציבור היה בעצם באג"ח קונצרני, היום אנחנו מדברים כבר מעל 10%. כל השחקנים בשוק השתכללו ולמדו.
הגופים המוסדיים, החברות עצמן בדיאלוג, הרגולטור. גם הייתה... אולי תסבירי למה, אם כבר נגעת בזה, כן. בשני משפטים, או שאני אגיד, למה שוק האג"ח הקונצרני נולד בשנת 2003-2004? מכיוון שלפני זה הגירעונות של הממשלה היו כל כך כבדים, שהם דחקו החוצה את crowding out, את האג"ח הקונצרני, וגם היה אג"ח מיועד. לכן שני הדברים האלה לא אפשרו לשוק האג"ח הקונצרני לצמוח. עכשיו, אני רק רוצה לבוא ולהעיר, אז אתה יודע, אפשר גם לבוא ולהגיד, לא ראיתם, ויהיו גם עוד, אני באה ואני אומרת, הסדרי חוב היו, הם קיימים, והם גם עוד יהיו. ובאמת, צריך להסתכל בסך הכל על הצולעה הכוללת. אבל יחד עם זאת, אם רגע נתחבר רגע למקרה IDB, אני חושבת שהמקרה של IDB הוא מקרה, וראינו את זה במשך בעצם 15 חודשים, שהמוסדיים וכל הגופים המוסדיים לא ויתרו ולא יכלו לסבול, כמו שאתה אומר, את ההתנהלות הזאת של עסקאות בעלי עניין, של משיכת דיבידנדים אגרסיבית, שלא רצו שמה שהיה הוא שיהיה, שכן רצו פה שינוי. אני גם, סתם בשביל הפיקינטריה, אנחנו באפריל, כשפנינו לבית המשפט, באותה בקשה תקדימית שאני מניחה שגם נדון עליה, שעניינה בעצם קפיאת הסדר חוב על חברה. עד אז היו רק שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת הייתה לפרק את החברה, ותכף נתייחס לנושא של הפירוק, והאלטרנטיבה השנייה הייתה לבוא עם הסדר עם בעל השליטה. הרבה פעמים בהסדרי חוב היינו בחדרי מסע ומתן עם בעל השליטה, בעל השליטה היה אומר, לא תיקחו את ההסדר שאני מציע, נלך לפירוק. כשאנחנו יודעים שבאופציית הפירוק נקבל פחות, היום בעצם יש לנו את האפשרות בזכות אותה פנייה לבית משפט, לבוא עם אלטרנטיבה שלישית, ולבוא ולהגיד לבעל השליטה, אנחנו כבר לא חייבים אותך כחלק מההסדר, אנחנו כבר יכולים להציע הסדר משל עצמנו. כשנכנסנו עם הבקשה הזאת באפריל, היו טובי עורכי דין בתוך, אי אפשר היה להיכנס לאולם בית המשפט, היית צריך פרוטקציה כדי להיכנס. האם לא בעלי החוב הפרטיים גרמו לכך שאתם תוסיפו את ההתמחרות? ככה בעלי החוב הפרטיים טוענים, לפחות בעיתון, ועם כמה מהם דיברתי. אתה יודע, אתה יכול, הרבה אנשים יכולים לבוא, אתם בהתחלה הלכתם בלי התמחרות. לא, אני לא יודעת מה זה הלכתם, אבל תכף גם נועם, אני אתן גם את הבמה לנועם, אבל אני לא יודעת מה זה הלכתם, אבל חד משמעית לא. חד משמעית לא. התשובה, הרעיון היה בעצם למקסם את הערך למחזיקי האג"ח. המצב לא היה פשוט, שתבינו, אתה תיארת את זה קודם כל, קודם במצגת, זה קונצרן עם חובות כמעט בכל שכבה. אני מדברת רגע, עזוב את החובות הפרטיים של החברות הפרטיות שהיו שם, גנדן וטומוק, אבל IDB החזקות הייתה עם חובות של 2 מיליארד שקלים ו-170 מיליון שקל בקופה, ו-IDB פיתוח הייתה עם חובות של 6 מיליארד שקלים שכבר אין לה כסף לשנה הקרובה, והנה אנחנו רואים היום באיזה מצב אתגרי נמצאת, שצריך להזרים לה עוד 180 מיליון שקל כדי לבוא ולשרת את החוב. המצב לא היה פשוט כדי לבוא ובעצם לבוא ולגשר בין כל האינטרסים האלה. עכשיו, אמרת למה לא לפרק. אם היינו מפרקים את IDB החזקות, מה היו מקבלים הנושים של IDB החזקות? בעצם היו... שופרסל ישירות, מה היא צריכה את IDB? לא, לא, ממש לא. לא, לא. מה שופרסל צריכה את IDB? אז זה הבעיה, זה בדיוק הבעיה של כל המבנה הפירמידלי הזה. הנושים של IDB החזקות בידיהם היו 3 נכסים. נכס אחד זה הכסף בקופה, שזה ה-170, זה לימים, זה היה כמעט 200, אבל כל ההוצאות בעצם הביאו את זה ל-170 מיליון שקלים. נכס אחד זה בעצם הזכות לתביעות, שאולי נדבר על זה בהמשך, והנכס השלישי זה 100% ממניות IDB פיתוח. אבל מה הבעיה? IDB פיתוח לא חברה חזקה. IDB פיתוח עם חובות משל עצמה של 6 מיליארד שקל, עכשיו לפי הכללים המשפטיים, נושים בחברה בת, קודמים לבעלי המניות של, שלהם, נכון? אז גם אם נושי IDB החזקות היו נכנסים לנעליים והיו בעצם הופכים להיות בעלי מניות, הם היו מחזיקים בחברה עם חובות של 6 מיליארד שקלים. אי אפשר היה... אז הבעיה הייתה בנושי IDB פיתוח ל-IDB החזקות? הבעיה הייתה במבנה, אבל לא גמרנו, רגע, אחרי IDB פיתוח יש לנו את דסקש, שדסקש גם יש לה חובות של 5 מיליארד שקל. בעיצומו של הטיפול בהסדר, אנחנו גם דאגנו לדסקש, היה לה נכסים מעולים, סופרסל, סלקום. רגע, בואו נמשיך רגע. אני רוצה לפנות שאלה נוספת לשניכם. בארצות הברית מקובל שאם אתה מנהל שהציבור המשקיעים או הציבור הכללי חושב שגזלת את הרכוש שלו, שפעלת בצורה לא נורמטיבית, אני לא מדבר ברמה הפלילית חלילה, אלא בצורה שמאפיינת בעיות סוכן קלאסיות, אז לא זו בלבד שיעשו השתלטות עוינת, שזה בעצם מה שעשיתם.
סוג של השתלטות עוינת, שזה כל הכבוד. היא הייתה מאוד, מאוד נעימה. אם הייתם עוינים, כנראה הייתם עושים את זה קודם, את אומרת. לא חשוב. בקיצור, סוג של השתלטות, בסדר, אבל בארצות הברית מקובל עוד דבר, שאחרי שמנהל כשל בצורה הזאת, אין שום סיכוי ומצב שאמריקאי בר דעת ישקיע בחברה שתעסיק אותו. עכשיו, יש לנו פה שורה של מנהלים, החל מנוחי דנקנר, וחלה באחרים בלי שמות, לא צריך לעשות את זה פרסונלי. השאלה האם אתם במסגרת, השאלה לשניכם, אתם כמוסדי, לא כפסגות, כגוף מוסדי או כגופים מוסדיים, האם אתם לוקחים בחשבון במסגרת ההשקעות שלכם בחברות אחרות את הרקורד הניהולי ואת העמדה הציבורית כלפיה? ומהצד השני, נועם, האם זה ראוי בכלל שניקח? זה לא, זה שזה מקובל בארצות הברית, זה לא אומר שאנחנו צריכים לאמץ כל דבר. האם זה ראוי? אולי נתחיל משם. בואו נסתכל רגע על אני יכול לחדד שנייה את השאלה, אז אם כבר אתה נוגע בזה. א', האם זה ראוי? ובטא, האם יש חובה חוקית לגוף השקעות לשקול שיקול כזה? אני לא אומר שיהיה דרמטי, אבל לשקול שיקול כזה. תראה, גוף השקעות בסופו של דבר צריך לספק ללקוחות שלו תשואה. הוא לא שוטר, הוא לא רגולטור, הוא לא מחנך. זה צד אחד של המטבע. הצד השני הוא שכשיש הסדר חוב, בניגוד לפירוק, בוא נצביע על עוד הבדל בין פירוק לבין הסדר חוב. בפירוק, במיוחד של חברה תפעולית, אולי פחות מזה בחברת החזקות, אבל בוודאי בחברה תפעולית, מה שהנושה יראה בסופו של דבר, זה התמורה נטו ממימוש הנכסים. זאת אומרת, לוקחים את החברה, עושים דברים מאוד מחייבים, נפרדים מעובדים, מלקוחות, מספקים, מפרקים את העסק. אבל פה לא מדובר על זה. ומתקבלת תמורה במזומן. בהסדר חוב, בעצם אתה צריך להסכין עם המשך הקיום של התאגיד. אז אתה לא יכול להסתכל רק על כמה אגורות קיבלת על כל שקל שהשקעת. אתה גם מסתכל בפירוק, קדימה. פירוק של חברת השקעות, כל חברת החזקות. חברת החזקות, אף עובד לא יפוטר. נכון, זה הבדל מאוד חשוב. יש גם אלפי עובדים, ויש זה, כל הסיפורים נגיע. האלה, זה בובה מייסס. זה סיסמאות שידעו יפה מאוד לנופף בהם ולהשתמש בהם ולהפחיד איתם, אבל כמובן שבחברת החזקות אין להן תוקף, מפני שהחברות התפעוליות יושבות למטה. אבל אני אומר, הצד השני הוא שלא רק בית ההשקעות, אגב, אני חושב שזה נכון גם למשקיע פרטי. כשהוא אומר, אני לא מפרק, אני בעצם משאיר את החברה הזאת בחיים, אני מסתכל על המנהל, על בעל השליטה, על הגב שיש בעצם לחברה הזאת, ואני אומר, איזה ערך הוא ייצר לי בתוך שנה, שנתיים, חמש, זה שיקול שלא קיים בפירוק. עכשיו, הזכרת את השוק האמריקאי. השוק האמריקאי, בעצם לסמן איקס על מנהל שכשל, זה לוקסוס שאני לא בטוח שישנו בישראל. לא כשל, הוא לא כשל רק ניהולי. כשל אתית. כשל אתית. כשל אתית. ניצל לרעה את בעיית הסוכן באופן קשה ביותר. קשה למצוא דוגמה בהיסטוריה של המערב. מ-1920 ועד היום לדוגמה יותר קשה. בואו, לא, יכול, אנחנו יכול, מדברים פה על איזה מישהו שהשקיע אולי ותה, או שהסיכון התממש. יכול, אולי, יכול להיות קשה. אולי שבארצות הברית, במאה ה-19, בתקופת הברונים השודדים, היו דברים כאלה. אבל באמת, בתקופה המודרנית זה יותר נדיר. עכשיו, מה יש בארצות הברית שאין כאן? יש עומק של שוק, יש בעצם שוק שליטה. השוק הישראלי, הבורסה הישראלית, 90% מכלל החברות, יש להם גרעין שליטה מוצק. זה לא משנה כמה תזרוק את המניות לשוק. הרי מה קורה בארצות הברית? המנהל כושל אתית, המניות נזרקות לשוק, השווי שלהן יורד, הן מגיעות לנקודת שיווי משקל ואפילו מתחת לה, שאני אומר, כדאי לי להשקיע את הכסף שלי כדי להשתלט, אני אפעיל את ההשפעה שלי, אני מנה מנהלים שהם כן אתיים והם כן יודעים לנהל, והם יעלו את אותה השקעה שירדה ל-40%, הם יעלו אותה שוב ל-60 ול-70, ואני בעצם מרוויח על ההשקעה. זה מה שאתם מצפים מבן משה? הציפייה מבן משה הייתה של אנשים, תכף נגיד גם על זה משהו, מפני שהמינוי של בן משה, או בעצם המסירה של IDB פיתוח לידיו, נעשית כחלק ממימוש רצון אנשים. המערכת המשפטית בארץ לא משליטה את הרצון שלה על הסיטואציה של הסדר חוב. יש מערכת שלמה שבנויה מנאמני אגח,
רגולטורים, בעלי תפקיד מטעם בית משפט, בית המשפט עצמו, כל הפירמידה הזאת המשפטית בנויה כדי להוציא לפועל דבר אחד בלבד, וזה רצון אנושים. רוצים אנושים פירוק, יהיה פירוק, לא שופט יחליט עבורם, אתם רוצים הסדר, אבל אני מורה על פירוק. אז מי מחליט? אנושים כמובן. עכשיו, יכול להיות שבמצב אולי לא מספיק משוכלל, ישבו אנושים, כשבצד אחד של הבמה יושבים אנשי דנקנר ומסבירים למה ההצעה שלו עדיפה, באגורות ובשקלים, לא ברמה האתית, לא ברמת יצירת הערך, לא ברמה המוסרית ולא ברמת הטרק רקורד, אלא למה ההצעה שלו שווה 71 אגורות לכל שקל, ובצד השני ישבו אנשי בן משה והסבירו למה ההצעה שלהם שווה 72 אגורות לכל שקל. יכול מאוד להיות שהזירה הזאת היא זירה לא יעילה כשמוכרים בעצם את השליטה העתידית בחברה. שהדרך הזאת לא מספיק אולי משקללת שיקולים שהם לא רק כמה שקלים לשקל. האם אתה לא רואה את זה כבר כך חשב בדיונים שהיו לך אתמול שלשום, שזה המצב? תראה, אני חושב שזה לא נלקח ואולי היה צריך להילקח בחשבון. זה טבעי, זה טבעי שמשקיע, שבא וזה מאוד מתבקש ומאוד טבעי לתקוף ולכעוס ולהגיד כך, והוא מתנהג כך והוא מתנהג אחרת, בואו לא נשכח עובדה מאוד בסיסית. בקופת נאמני ההסדר יש היום מיליארד שקלים במזומן, שוכבים ומחכים להגיע לידיים של אנשים. אלולי בן משה ואלשטיין, אז לא היה הכסף הזה ולא היה מזומן הזה, זה סכום עתק, סכום אדיר. וזה הישג מאוד גדול של אנשים. וזה חזות הכל? זה בוודאי חלק גדול מאוד מהחזות. עכשיו, אם אתה הולך למשל לחוות הדעת של המומחה שמינה בית המשפט, אייל גבאי, אז אתה תראה שבעצם אותו ביוטי קונטסט שהוא עשה בין שתי ההצעות, הוא לא לוקח בחשבון רק את הריקאברי הכספי, רק את ה-71 אגורות מול 72 אגורות. הוא התייחס לכל אחת מהקבוצות, מבחינת הטרק רקורד שלה, מבחינת יכולת הבאת הערך שלה, מבחינת הניסיון שלה, כמה מידע שהמשקיעים, גם, אני מניח שגם לזה נגיע בשאלות שלכם בהמשך הפאנל, איזה טרק רקורד ואיזה נדוניה, תקרא לזה אתית, ניהולית של יכולות, כל אחת מהקבוצות מביאה איתה. כמה אנשים, כשהם באו להצביע בקלפי, איזה הצעה הם מעדיפים, כמה אנשים הביאו בחשבון את הניקוד הזה של אייל גבאי? לא יודע, צריך לשאול כל אחד ואחד מהם. אבל התוצאה ידועה. אני אתייחס, אני רוצה קודם כל להתייחס לחלק הראשון של השאלה שלך. אמרת, האם הגופים המוסדיים, אני לא יודעת מה עושים גופים מוסדיים אחרים, אני יכולה להעיד על פסגות. אנחנו בהחלט לוקחים בחשבון נושא של התנהלות תקינה, ממשל תאגידי תקין, רקורד, מה שאנחנו קוראים לו בעצם הזיכרון הארגוני שלנו. לפני משהו כמו שנה השקנו אמנה למעורבות מוסדית, במסגרת האמנה קראו לזה בכותרות רשימות שחורות, לא הייתה לנו שום כוונה לייצר רשימות שחורות, אבל יש לנו רשימות מה שנקרא טעוני בדיקה, דרך אגב מאוד דומה למה שקורה בבנקים, שבעצם יש לנו רשימה של גם חברות וגם אנשים, שאנחנו אומרים אלה יש לגביהם תמרורי אזהרה, לפני שמנהל השקעות מקבל החלטה לגבי השקעה, צריך לעשות על זה דיון, צריך ללכת לוועדת השקעות, זה לא איזושהי השקעה שהוא יכול לקבל החלטה לגביה לבד, בגלל הרקורד של העבר, אם זה בין אם זה בגלל ממשל תאגידי לא תקין, בין אם זה רקורד של עסקאות בעלי שליטה, בין אם זה רקורד של מישהו שיחזיק חברה שבעצם נקלעה לחדלות פירעון. וזה חדש בישראל. אני חושבת שזה חדש בישראל. לגבי מה שנועם הזכיר, אז בהחלט לקחנו את זה בחשבון. בעצם כשבאו שתי הצעות לפנינו, הייתה את ההצעה של גרונובסקי דנקנר והצעה של בן משה אלשטיין. שתי הצעות היו מאוד קרובות מהבחינה הכלכלית, אבל אתה משכלל עוד בעצם פרמטרים. היה גם נושא של ודאות ההצעה. לאחת ההצעות הייתה בעיה גדולה של חוק הריכוזיות, הם היו צריכים להשטיח את הפירמידה תוך כדי, ועוד כל מיני תנאים אחרים של הגבלים עסקיים, שהעדפנו בעצם כמה שיותר, כמה שפחות תנאים מתלים, כדי בעצם להביא את ההסדר לסיומו כמה שיותר מהר. לצד זה, לקחנו גם בחשבון שאנחנו נותנים בעצם את קולנו להצעה שאנחנו חושבים שיש לה הכי הרבה פחות סיכוי של מה שהיה או שיהיה. אם אנחנו באים ואנחנו רואים את הקבוצה שהתגבשה אצל הקבוצה של גרונובסקי
דנקנר, אז ראינו שם, היו שם כמה משקיעים מכובדים, אבל היו שם משקיעים כאלו אחרים שראינו שיש פוטנציאל לעסקאות בעלי עניין, וראינו שיש שם מינוף, ועוד פעם תרבות החלוקת דיבידנדים בעצם תחזור מאליה, ולכן כשלקחנו את שתי ההצעות, חשבנו שההצעה של בן משה ואלשטיין תהיה עדיפה. יותר מזה, עוד דבר שבעצם היה, אני חושבת לראשונה, שבן משה ואלשטיין נתנו לנושים ייצוג בדירקטוריון בתקופת הביניים, שאנחנו רואים היום כמה זה חשוב, שבעצם נמצאים האנשים שלנו, שמדווחים לנו מה קורה בדירקטוריון, ואנחנו כבר לא נתונים כמשקיפים. בעצם... כן. אנחנו, לא, הם גם דירקטורים בפועל, אנחנו באופן ספציפי בחרנו שזה יישאר כרגע אייל גבאי ואולמן, אבל בעיקרון שהם בעצם דירקטורים בפועל מטעם אנשים, והם מדווחים לנו ומספרים לנו מה היה ואיך היה, ובעצם דואגים להיות שם כמקבלי החלטות ודואגים בעצם לאינטרס של אנשים. בהצעה של גרונובסקי, אלשטיין, גרונובסקי דנקנר, כבר חיברתי בין גרונובסקי אלשטיין, יכול להיות שגם זה היה יכול לקרות, אבל בין, בהצעה השנייה זה לא היה. יותר מזה, גם ביום שאחרי דובר שם על דירקטוריון של משהו כמו 15-17 דירקטורים. כן, כי היה צריך לשלם, היה צריך לשלם בעצם את כרטיס הכניסה לכל משקיע חדש שבא עם עוד 100 מיליון שקל. שנכנס, היה צריך ייצוג, לא יודעת איך אפשר. וכל משקיע שהגיע הגדיל בכפולות את מספר הדירקטוריון, כי היה צריך בסופו של דבר גם לשמור על רוב. כן, לא יודעת איך אפשר לנהל חברה עם דירקטוריון של 16-17 דירקטורים, כנראה בחברה הזאת, או שבן אדם אחד מקבל את כל ההחלטות וכל הדירקטורים האחרים בובות, או שפשוט אי אפשר יהיה לקבל החלטות. אז בהחלט לקחנו את כל השיקולים האלה בחשבון. אני אומרת, גם ההחלטה פה אפילו הייתה לא כזאת קשה, כי באמת שתי ההצעות גם היו מאוד קרובות מהבחינה הכלכלית. אני רוצה להוסיף על זה שאלה נוספת, שאני לא בטוח שזה חוקי, אולי נועם פה יעזור לנו, אבל האם... אז אם זה לא חוקי, אני לא יענה. אני אשתדל לשכנע אותך להימנע מזה. נועם, תגן עליי פה אם אני אגיד פה משהו. אוקיי. האם יש מצב שבו בעתיד תשקלו להוביל תביעות ייצוגיות נגד חברות שתמצאו שהם פעלו בצורה שלדעתכם היא לא תקינה? חברות או מנהלים? אתה מתכוון גם מנהלים. או בעלי המניות שלהם, או המנהלים שלהם, או הדירקטורים שלהם, כמובן. זה נראה לי להצטרף כתובע ייצוגי, זה נראה לי... זאת אומרת, לא להצטרף לתביעה. ליזום תביעה. ליזום תביעה. בטח, זה נראה לי חוקי. אני גם חושב, לכן שאלתי. ציינת את שווי התביעות. האם בהסכם הנוכחי יש פטור מתביעות? רגע, אל תעבור לשאלה הבאה. אל תעבור לשאלה הבאה. א', זה נראה לי... והאם אתם חושבים, אם אתם חושבים שזה ראוי, האם אתם מתכוונים להקצות משאבים לטובת העניין? אז אם יהיה את המקרה המתאים, כמובן, שאנחנו נחשוב שזה המקרה המתאים, אז בהחלט שכן, אנחנו לא מפחדים מלהקצות משאבים לטובת הנושא הזה של הלחימה על הזכויות של הלקוחות שלנו. עשינו את זה בעבר ונעשה את זה כמובן. אתה יודע, יש את הטובים הייצוגיים, יש המון טובים ייצוגיים שכל שני וחמישי מגישים תביעה. אז זה לא המצב, אבל כנראה במצבים שאנחנו נחשוב שנעשה פה בעצם מעשה שלא יעשה ושמגיע בחזרה כסף, אז בהחלט שכן. כן, אבל את יודעת... אם למשל חילקו, אם הוא מחזיק אג"ח וחילקו דיבידנד בלי של דעתם בחנו את מבחן יכולת הפירעון. בצורה כזאת אתה תנטרל, אתה תשתק דירקטוריונים מפחד לפעול. כל זמן שזה במסגרת החוק, אתה יכול למכור את המניות אם אתה רוצה, או את האג"ח. החוק קובע שאתה צריך לעמוד במבחן יכולת הפירעון. אם אתה עומד במסגרת החוק, אתה עומד במסגרת החוק. אם אתה לא עומד במסגרת החוק... אני אומר, במצב שבו אתה תחשוב שלא, אז אופציה של למכור את המניות. אני הבנתי את התשובה קצת אחרת. לא, אני לא יודעת מה... לא, אם הם עומדים במבחן יכולת הפירעון, אין לך מה לתבוע. אין לנו זכות תביעה. אין לך מה לתבוע. אבל אם אנחנו נאמין שיש עילה, אז בהחלט זה אפילו חלק מה... אז עכשיו נשאלת השאלה הבאה. אם אין, זאת אומרת, האם יש מישהו שאחראי אצלכם בארגון הדבר כזה? כי אם אין אף אחד שהוא אחראי, אז מה זה, ביוזמתו של אחד הסמנכלים זה לא יעלה סתם. כדאי בקטע הזה, סליחה, כדאי בקטע הזה להבהיר, האם מדובר
על כך שנניח לפי תפיסתכם דירקטוריון פועל בניגוד לחוק ואז אתם נכנסים לפעולה? ברור. או שהוא פועל במסגרת החוק, אבל עושה דברים שלא נראים לכם. אני מדבר רק, אנחנו לא מדברים על עבירות פליליות, אבל עבירות על החוק, כן. לא הפלילי, לא החוק הפלילי. ירון, אני... אבל למשל, אם אתה... למשל. למשל, אמרתי, מבחן יכולת הפירעון. נכון, הדיבידנד חולק מ-2010. התרשלת, אדוני, עשית בדיקה חפיף, שבדיקה רצינית הייתה מראה שאין סיכוי שתחזיר את החובות שלך, אין סיכוי... סליחה, החוק אומר הפוך. החוק אומר שאתה חייב לוודא שאין סיכוי שלא תחזיר. אבל יש דבר אחד שאתה יכול לעשות, זה למכור את ניירות הערך. כן, זה כאילו פוזיטיבי. כמה דיבידנדים חולקו מ-2010? האם כולם צריכים להיות מוחזרים? האם צריכים להיות מוחזרים לנושים, לבן משה, למי, מה? אנחנו יודעים שהיום זה לפרק, מה קורה עם זה? אני אולי אענה לך בשאלה. השאלה אם לא, אם בא... אם במרות שהוא קיים, אגב, לא רק ב-IDB, במרות שקיים אחרי הדיבידנד ששולם והתובנות הנגזרות שקמות חדשות לבקרים, לא שכחנו קצת שהסיבה שחברות קמות, וזה כתוב בחוק החברות, היא כדי לייצר ערך ולשלם דיבידנדים. זאת אומרת, דיבידנד כשלעצמו, אני לא אומר אגב על דיבידנד כזה או אחר ששולם בתאריך כזה או אחר, דיבידנד כשלעצמו, בואו רק נזכיר לעצמנו... אני מדבר על דיבידנד מ-2010, שברור כבר מה היה מצב החברה. בואו נזכיר לעצמנו כרקע לדיון. אז זה יש תביעה ומנור ולבנת על זירות כספים. אתה מדבר על דיבידנד ספציפי, אני מדבר על דיבידנד. דיבידנד כמושג הפך בשוק ההון הישראלי למילה גסה. לשם נרדף לעסקת בעלי עניין, לשם נרדף למינוף, שם נרדף להרבה דברים שדיבידנד אגב לא בהכרח מייצג אותם. וזה לא בצדק? אני מאיר הערה כללית, לא זה לא בצדק, כי חברה שלא משלמת דיבידנד לעולם, השווי שלה לבעלי המניות הוא אפס. זה ברור. אגב, היינו במחוזות האלה לפני לא כל כך הרבה שנים, שחברות כמעט ולא חילקו. כשהייתה העדפה מיסויית, לאי חלוקת דיבידנד, אבל המכשול הזה נפטר לשמחה. הם לא חילקו דיבידנד כדיבידנד, אבל הם חילקו כל מיני הטבות לחלק מבעלי המניות. נכון, נכון. ולכן היה להם שווי. תראה, אני חושב שהחברה נמצאת במינוף גבוה, ואין לה סיכויים... או יש סיכויים סבירים שהדיבידנד ימנע ממנה לשלם את החוב, זה שבעל המניות, בעל השליטה, מוציא דיבידנד כדי לשלם את חובותיו האישיים, או כדי להגדיל את שיעור החזקותיו בחברה כדי שתישאר שליטתו. אני רואה בזה בעיה. בוודאי שיש בעיה, הרי איפה, באיזה מסדרון... ואנחנו מדברים על העניין הזה. באיזה מסדרון צועדת החברה בחלוקת הדיבידנד, וזה מסדרון שגם החוק מתווה אותו. קודם כל, החוק אומר, חברה קמה כדי לשלם דיבידנד. חברה שלא משלמת דיבידנד, לא צריך אותה, שלא תקום בכלל. היא משרתת רק את העובדים ואת המנהלים שלה, היא לא משרתת את בעלי המניות, וחברה צריכה לשרת את העושר הכלכלי של בעלי המניות, זה כתוב בחוק, זאת מטרתה. ואפשר להביא בחשבון גם אינטרסים של מיעוטים אחרים, של בעלי, של ציבורים אחרים. אז בואו את זה רק... אבל אחרונים בתור. אני אגיע לתשובה. הם צריכים להיות האחרונים בתור. מצד שני, וזה גם החוק קובע, מצד שני, יש מבחנים, החוק קבע מבחנים לחלוקת דיבידנד. הוא קבע את מבחן הרווח, שהוא מבחן יותר מסורתי, יותר פורמלי, יש איתו שאלות מאוד קשות בעידן ה-IFRS. תכף נגיע גם לנושא קור ויאס ו-IFRS 9 וכל מה שקרה בנושא הזה עם רשות ניירות ערך. הוא קובע מבחן שהוא יותר מודרני, שהוא הרבה יותר משמעותי, מבחן יכולת הפירעון. זאת אומרת, אתה בעצם כדירקטור שבעל השליטה מבקש ממך לחלק דיבידנד, אתה נמצא באיזשהו מלכוד לא פשוט. אתה אגב, צריך... הנוסח של מבחן יכולת הפירעון הוא נוסח קשה מאוד, כי הוא נוסח פוזיטיבי. הקיימים והעתידים, זאת אומרת, כן, אתה חייב לוודא שאין סיכוי סביר תפגע. ללא שלא. עכשיו, מה זאת אומרת? יש לי 1,000 שקלים בקופה ויש לי חובות. הרי ברור שאם אני אשלם שקל אחד מתוך האלף דיבידנד, זה יפגע ביכולת שלי לשלם את החובות בשקל. זאת אומרת, זה גם מבחן שאי אפשר לראות אותו פורמלית. אז אני כדירקטור או כדירקטוריון ששוקל חלוקת דיבידנד, הולך ככה בין הטיפות במצב לא פשוט. עכשיו, בוא נזכור עוד דבר. חברה שלא מתמנפת מסיעה פחות על ההון שלה לבעלי המניות. גם כמו שדיבידנד הוא לא מילה גסה, גם מינוף הוא לא מילה גסה, זה הכל שאלה של מינונים, אחריות, שיקול דעת. משפט ביניים, אין שום דבר בכלכלה או בעסקים שהוא תמיד רע או תמיד טוב. זה הכל שאלה של מינונים ואחריות.
עכשיו, אתה הראית במצגת המרתקת והמהירה, מהירת עיניים שהצגת פה, שככל שהמבנה הוא יותר פירמידלי, שככל שהיחס בין הסיכון לסיכוי לבעל המניות הוא פחות מאוזן, נכנס לתמונה עוד גורם שזה תיאבון הסיכון. ולמעשה בעיניי בנושא של הדיבידנד, מה שמשחק זה תיאבון הסיכון, כי ברור גם שדיבידנד מגדיל את המינוף, הוא מקטין את המכנה. אז אתה שואל אותי על דיבידנד כזה או אחר ששולם ב-2010, ותשמע, אני אומר לך את זה ואני לא אומר את זה בעד או נגד איזה תביעה נגזרת כזאת או אחרת. יש עניין אנושי שאי אפשר להתגבר עליו בתביעות הנגזרות, והוא עניין החוכמה שבדיעבד. אנחנו באים היום ב-2014, ואנחנו מגישים תביעה נגזרת, ואנחנו אומרים לבית המשפט, אחרי שהחברה קרסה לצורך העניין, או שהיא על סף קריסה, ואנחנו אומרים לבית המשפט, אנחנו מגישים עכשיו את התביעה הנגזרת, ואנחנו נוכיח לך שהדירקטורים לפני 4 שנים, כשהם ישבו, אם הם רק היו קוראים את המאזן ושואלים את השאלות הנכונות, הם היו מבינים שהחברה לא עומדת במבחן הרווח. עכשיו תשמע, יחליט השופט מה שיחליט. לפעמים זה נכון, לפעמים זה לא נכון. מה שאני טוען, מאוד מאוד קשה לשופט, הוא צריך להתאמץ מאוד כדי לשחרר את עצמו מההטייה של החוכמה שבדיעבד. ירון, אני רוצה לשאול שאלה, כאילו עכשיו. חברי דירקטוריון, מומלצי בעל השליטה, כל חברי הדירקטוריון, כולל דח"צים, לפחות בפעם הראשונה, לפחות בפעם הראשונה, הם מומלצי בעל השליטה. מה אתה חושב יכולתם למנוע דיבידנד שרוצה בעל השליטה? כמה פעמים בכלל דירקטורים באיזושהי חברה בארץ הצביעו נגד זה? האם היה מקרים כאלה? ספר לי. תראי, בשוק עם ריכוזיות שליטה כמו השוק הישראלי, התשובה לשאלה שלך היא ברורה. לא, לא היו. דרך אגב, אני יכולה להגיד לך שאנחנו עשינו בדיקה. לא היו, כמעט שלא היו. מה? אנחנו עשינו בדיקה ממש. כן, אז ספרי, מעניין. טוב, התשובה היא די ברורה, כמו שנועם אמר, אבל בדקנו, עברנו על המון המון עסקאות בשנים האחרונות, עסקאות בעלי עניין. עכשיו, כשאתה עושה עסקת בעל עניין, עסקת בעל שליטה, מה שנקרא, או שעסקה שיש לבעל השליטה עניין אישי, אתה בעצם נדרש לפרסם דוח מאוד מפורט על הנימוקים של הוועדה והדירקטוריון, ואתה גם צריך לפרט אם היה דירקטור שהתנגד לאישור העסקה. לא, לא מצאנו אפילו אחד, דיווח אחד שבא. עכשיו, זה יכול להיות בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, זה יכול להיות שאולי היה איזה מישהו שהתנגד, אבל עברו כמה ישיבות ושכנעו אותו, או שפיתרו אותו. לא צריך לפטר אותו, אני אתן לך טיפ קטן. לא צריך לפטר אותו. יש אספה כללית בעוד 8 חודשים. לא נפטר אותו, לא נחדש את המינוי שלו, זה הכל. למה כותרות בעיתונים ולא נעים ופיטרת? צריך להיזהר קצת מסטטיסטיקה כללית. זאת אומרת, ברוב המקרים, אם יש לך נניח 100 מקרים, שמתוכם ב-95 מקרים אין בעיה לחלק דיבידנד, אז צריך לקחת את המקרים שבהם יש בעיה ולעשות את הסטטיסטיקה רק מתוך המקרים האלה. ההתנגדות בוודאי הייתה גם במקרים האלה. מה? כללית לא נמצא, גם כשאי אפשר היה לחלק דיבידנד וגם כשאפשר היה. לא, אבל לא מצאנו אפילו עסקת בעל עניין. כשיש בעיות, אז זה מסכים. לא מצאתי אף עסקת בעל עניין. כי בישראל אין גזלנים. לא מצאתי אפילו עסקת בעל עניין אחת. שהיא בעצם עברה על אף התנגדות. עכשיו אמרתי, זה יכול להיות שתי סיבות, זה יכול להיות או שבסוף הם או שאולי העסקה לא יצאה לפועל כי הדח"צ לא הסכים. מה כל השליטה התאגידית והמדד של השליטה התאגידית ובני לאוטרבך וכל הדברים האלה? יש בשוק שלנו תרבות, והיא נובעת מאותו מקום, ונרחיב אולי בשתי מילים על זה. יש בהחלט תרבות בדירקטוריונים בישראל, תרבות של פה אחד. החלטה שהיא לא, ואני אומר לך מתוך הדירקטוריונים, החלטה שיש חשש שהיא לא תהיה פה אחד, היא לא תגיע. אתה לא תראה אותה. הנטייה של בעלי השליטה ושל החברות תהיה להוריד מסדר היום החלטה שאפשר להעביר אותה ברוב, ולא פה אחד. אני מזכיר את המקרה של אמיר ברנע בבנק הפועלים. זו דוגמה ממחישה קלאסית לעניין הזה. נכון. הרי אפשר היה להעביר החלטות גם בהתנגדות של דירקטור. מה קרה?
התרבות היא נגד זה, התרבות היא תרבות של פה אחד, ולמה התרבות היא תרבות של פה אחד? התרבות היא של פה אחד מפני שהתרבות היא של בעל שליטה אחד. כדירקטור אמריקאי אתה לא תעיז להתנהג ככה, מפני שבעלי המניות הם מפוזרים, והם יוכלו לסמן אותך ולהוציא אותך מהבורד אם יחשבו שאתה משתף פעולה בצורה לא ראויה עם ההנהלה, אם אתה מקדם דברים שהם לא ראויים, אם אתה תומך במהלכים שהם לא ראויים. בישראל יש אדם אחד שימנה אותך לדירקטוריון ויפטר אותך ממנו, וכולנו יודעים מי הוא. הוא בעל השליטה בחברה. עכשיו תשמעו, it is what it is. גם עם תיקון 16? מה? גם עם התיקון שהמיעוט הוא זה שכעת ממליץ על חידוש משכורת, הוא מחליט? אפשר יהיה, תיקון 16 נכנס לפני 3 שנים, אפשר כן, יהיה בעוד אין כמה אין שנים לבוא בחוכמה, ולעשות אמפיריקה. מכיוון שנניח שאני דירקטור, אני רוצה להתנגד. בסדר, אז א' לא יחדשו לי כמו שאמרתי, בסדר. ב' הבעיה שלי זה לא אם המיעוט יצביע בעדי או לא, אלא בדירקטוריון הבא של בעל השליטה אחר, חבר של בעל השליטה הראשון. הוא לא יתקרב אליך. הוא לא יקח אותי מלכתחילה, זה טראבל מייקר. אני רוצה להעיר כאן הערה, אני לא סותר את הדברים, והדברים הם באמת חזקים, והמצב הוא באמת לא טוב. יחד עם זה צריך לקחת בחשבון, אני זוכר מחקר בינלאומי שהראה את המשיכות, נקרא להם הפרטיות, זאת אומרת, דיווידנדים שנמשכים לכיוון אחד בדרכים אלה או אחרות. הסכמי ניהול אתה קורא לזה. או בתזמון נכון. הסכמי שכר, הסכמי ניהול, עסקות. כן, או תזמון שמתאים וכן הלאה וכן הלאה. וצריך לזכור שהציבור הוא לא טיפש. יכול להיות שהוא לא מספיק מתוחכם, אבל שווי החברה לוקח בחשבון משיכות כאלה. הבעיה זה שאין אלטרנטיבות, שרוב החברות בבורסה. זאת אומרת שמלכתחילה אתה עושה דיסקאונט לנייר, בגלל שאתה יודע שאתה נכנס לחברה ששם נכון, יש זה, בעיה. נכון, אבל העלית לי להנחתה, כיוון אז, שזה מפנה לי את השאלה הבאה אליך. סליחה, רק להשלים, אז במחקר בינלאומי זה נמצא מאוד מאוד מעניין, ומאוד תואם את מה שהיינו מצפים. למשל, באנגליה, אם אני זוכר נכון, אני זורק מספרים ככה מזיכרון, כי המחקר הוא לא ממש מהשנתיים שלוש האחרונות, אלא מלפני. באנגליה זה ברמה של 4%. באיטליה, אם אני זוכר נכון את המספרים, משהו כמו 29%. ואנחנו יושבים במקום גרוע באמצע. אוקיי? אז זאת אומרת, השווי הוא מתחת לשווי שהיה ספק, אבל נקבע אילולי אותם פגיעות בבעלי המיעוט. לגמרי, אבל עכשיו בוא ניקח חברה שעשתה את זה והמוסדים מכרו והורידו לה את השווי, נניח. עכשיו מה הם יקנו? מכרו ולקחו את הכסף, מה הם יקנו? רוב החברות בבורסה הם עם גרעיני שליטה מוחלטים. איזה אלטרנטיבה? יש לנו רק 3 לדעתי כאלה ש... בדיוק. טבע, לאומי ועכשיו דיסקונט. משהו כזה. אז קודם כל זה אחד מהאתגרים, אני חושב. רגע, אבל האם זה לא... של הבורסה, למשל, לבוא ולתת, וגם של הרגולטור, לבוא ולתת הקלות לחברות שבעלי המיעוט מחזיקים אחוז יותר גבוה. זאת אומרת שפיזור הניירות בציבור הוא יותר גבוה. מה לגבי למשל, אם אתה בא ואומר, אם הציבור יחזיק 40% או 50% וכן הלאה, אנחנו ניתן לך הקלות כאלה ואחרות, גם מצד הרגולטור וגם הבורסה תעודד את זה בדרכים אלה או אחרות. הדבר הזה, עם הזמן, יביא לשיפור במצב. זאת אומרת, אנחנו צריכים להסתכל קדימה. זה המצב. איך אנחנו משפרים אותו? איך נגיע למצב שבעוד 2-3 יהיה יותר טוב? זאת השאלה. האם היית מכניס גם כלים כמו למשל, אחד שאתה למעלה מ-X אחוזים, נניח 40%, 50%, לא משנה, שבאופן אקטיבי אי אפשר לעשות השתלטות עוינת. אז במצב כזה, הדירקטורים של המיעוט לא נבחרים על ידיך, גם לא בקדנציה ראשונה. זאת אומרת, לשנות את תיקון 16, לעשות תיקון, לא יודע איזה מספר זה כבר, כן, מי סופר, 22, ולהגיד, אדוני, אתה חברה ציבורית עם בעצם שליטה אבסולוטית או קרובה לאבסולוטית, המיעוט לא יבחר על ידיך. יביא שיפור הדבר הזה, ואני רוצה עוד... רשות ניירות ערך מתנגדת לזה למיטב ידיעתי. היא לא רוצה להיות מעורבת בבחירת דח"צים.
היא לא רוצה רשימה חיצונית, מי יבחר את הרשימה החיצונית? לא, המיעוט יבחר. המיעוט יבחר, המיעוט יציע והמיעוט יבחר. אסור לך להשתתף. בפעם הראשונה. כמובן, בפעם השנייה גם, אבל בפעם הראשונה. כי הבעיה המרכזית היא בפעם הראשונה, משה. אני ממנה אותך, ואתה תעשה איזושהי בעיה. מספיק שאני כבעל שליטה מודיע שמשה עשה בעיות, אין בעל שליטה עלי אדמות בישראל, שימנה אותך לדירקטור. זה ברור, לא בתשובה ישירה, אבל בתשובה, בנושא שנוגע בעניין. אני חושב שהציבור צריך לקחת בחשבון את הדבר הזה, ולשים ערך על יכולת שליטה. זאת אומרת, אם למשל, קח את תנובה, איזושהי חברה קטנה שיכול להיות שהיא תנובה בבורסה, אז בוא נגיד, כל אחד שיושב פה, לצורך העניין, בוא נניח, לצורך הדוגמה, אני לא בחנתי את המספרים, נניח שהיא שווה... היא חברה פרטית. חברה, כן, כן. נניח שהיא שווה 10 מיליארד שקלים, והיא הולכת להנפיק 25%, האם תשלם 2.5 מיליארד שקלים? לפי דעתי לא צריך לשלם, והציבור בארץ, אני חושב, די נוטה, כן, לפתוח את הכיס ולשלם 2.5 מיליארד, כלומר, רבע מה... ובעוד שהשליטה נמצאת במקום אחר. זאת אומרת, הציבור כאן צריך להיות הרבה יותר אקטיבי בעניין הזה. אני חושב שאם הציבור יפעיל לחץ, אז הדבר גם כן יתרום... מי זה הציבור? סליחה. אתה. מי זה מנהיגות המיעוט? לא. אתה הציבור. סליחה, המיעוט, ראינו את זה בכל הזה. זה בסופו של דבר עוד פעם פסגות, הראל, כלל פיננסי, כלל... זה נכון. וכולם, כל המערכות האלה, קחו 5 מוסדיים פלוס 3-4 בנקים. מה אתה אומר? יורם, אני יכול להעיד. זה מערכת בעצם אחת שאחד נע מפה לפה. אני יכול להעיד. מי שהיה יושב ראש במגדל הופך להיות יושב ראש פה וכאן ושם, וזה מערכת שכולם מתייחסים. אני יכול להעיד. זו אותה צלחת בין חברים, נפגשים באירועים וזה. לא... קודם כל, אחרי 2008... זה לא פה מין ציבור כזה אנונימי. אני טועה במה שאני אומר? לגמרי. טועה לגמרי? לגמרי לא. קודם כל, אחרי 2008, אני חושב שאנחנו רואים איזושהי רוח חדשה שנושבת. רוח חדשה שנושבת. אני בתוך בתי ההשקעות, את בטח תוכלי להעיד מתוך פסגות, שמים יותר לב. מכיר את הגשש? שמים... טבריה עם הרוח משאבים כלליים כן? שמים יותר לב לעניינים של לווה יחיד. שמים יותר לב לחודק. שמים יותר לב לעניין של פיזור. שמים יותר לב לעניין של פיזור בין ענפים. שמים יותר לב לעניין של חוסר... נזילות של ניירות ערך וכן הלאה. כל הדבר הזה והתרומה של IDB, וצריך להגיד, זה רע שזה קרה, אבל זה טוב להמשך. נפילה אחת כזאת, היא כואבת, אבל תראו איזה גלים היא מייצרת, ואני מקווה שאנחנו נהיה מספיק חכמים כדי לקחת את הגלים האלה ולנתב אותם למקומות הנכונים, משה, וזה אבל, יכול להביא לשיפור. אבל סליחה, משה. אני חושב שזה מביא. משה, דיברנו על הציבור, ודיברנו על זה שבעצם זה הכל הולך בין 5, 6, 7 מוסדות פיננסיים, ושצריכים להחליט לא רק על דיבידנדים או זה, אלא צריך, או על מי שיהיה בדירקטוריונים. זה כולל גם שצריכים להחליט על תמלוגים, של, על גמול של מנכ״ל, אז זה מחליט עבור זה, גמול של יושב ראש. ורק אחד שעובד באיזשהו, שיש לו חנויות מכולת, יכול להחליט להוריד לדוגמה את השכר של עצמו, כשכל האחרים, כשבעיית אי שוויון במדינה היא בעיה מרכזית. אוקיי. אז אני אומר, זה מערכת לא תחרותית, זה מערכת שמאופיינת על, בוא נקרא לזה חברים, או אני לא יודע מה. אני מסכים עם כל הדברים, אני מסכים, אני לא... ויש כאן בעיה כללית של קלקול. יש בעיה כללית ובעיה קשה. יחד עם זאת, בוא נסתכל, אני מחזיק לפניי כאן, שיעורי תשואה ריאליים על, במדד הכללי של אג"ח. מדד אג"ח כללי. 2007 עד 2013, זאת אומרת, כולל את המשבר, תשואה ריאלית, 3.6, ריאלית, לא רע. כן.
כשרי הריבית אם אני ירדו? לוקח את 2009 עד 2013, 9.1, ריאלי. זה אחרי הנפילות, אחרי התספורות. לשנה או מצטבר? לשנה. איך זה עקבי עם מספרי הצמיחה? לשנה. זה ברור. הצמיחה היא 0% לנפש. רגע, רגע, אני אומר לך נתונים מהמדד, אחרי התספורות. רגע, שנייה, רגע. עכשיו נומינלי, נומינלי, 2007 עד 2013, 6.5, ונומינלי ל-2009 עד 2013, 11.7. מה הייתה הריבית ב-2007 ומה הריבית היום? מה לא רע? זה מסובסד, משה. הרצת מניות, זה האם... לא מניות, לא מניות, זה אגף. איזה הרצה? זה הרצה, מה ההבדל בין זה ובין ויסות הבנקים? איזה הרצה? זה אגף תאגידיות. התשואה הריאלית, הריבית הריאלית, אמורה להיות הולמת עם פוטנציאל הצמיחה של המשק. זה נכון. נכון? עכשיו, קצב הצמיחה העסקי, אנחנו לא מדברים על צמיחה של משרד, לא יודע מה, משרד הרווחה, אלא קצב הצמיחה של המגזר העסקי ירד למינוס. ברבעון האחרון הוא מינוס 0.3%. אני לא עשיתי כאן בדיקה מקרו-כלכלית מעמיקה. מינוס 0.3%. אתה אומר לי, צמיחה של 9% במדדים האלה, הסולידים, המדד הסולידי קפץ ב-9% לשנה. הנקודה היא לשים את העסק בפרופורציה. אני לא, משה, בעניין הזה... כמה תספורות היו? בעניין הזה אני נורא מתנגד למה שאתה אומר. כל התשואה הריאלית החיובית באגרות חוב נבעה מדבר אחד פשוט. מרווחי ההון כתוצאה מירידת הריבית במשק. ובמקביל, מה שהמדינה חייבת לאזרחים, שזה נקרא הפנסיות, כתוצאה מזה, השווי שלהם ירד במקביל. כמו ששווי אגרות חוב ירד, זה ברור לחלוטין. ולכן חייבים הרבה יותר לאגרות חוב, לפנסיות, כאשר מצד שני, זה את יודעת יפה מאוד, אין תשואה ריאלית בשביל לתת להם בכלל. זה יתבטא במשבר הפנסיוני העתידי. אז מה היה בעבר? היה לנו אג"ח מיועדות ששילמו 5.8 ואפקטיבי היה מעל ל-6%. ובנוקאוט לקחו את כל העולם, הרי מי יכול להתחרות? ואג"ח קונצרניות בכלל לא יצאו לשוק כי אין אפשרות להתחרות בזה. אני לא אמרתי שזה היה טוב. אז עכשיו הממשלה יצאה והיא צריכה לדאוג לפנסיה, זו סוגיה אחרת. אני רוצה שנעשה הפסקה, אנחנו מתלהבים בעצמנו פה, מעצמנו. אז אני רוצה שאלות ממכם, והצוות יענה, הנה. מי עוד מרים את היד? מה אתכם שם בסוף? זה התלמידים שלי, ברחו, מכירים אותי, ברחו אחורנית. מי הראשון? יש שם עוד, אתה תחלק להם. כן, שאלה לסמנכ"ל פסגות. מה בעצם אופן... משנה למנכ"ל. משנה למנכ"ל, סליחה. מה בעצם אופן הפקת הלקחים? כתוצאה ממשברים כאלה, בהתחשב בעובדה שזה לא התספורת היחידה שהייתה במשק בשנים האחרונות. אז אני חושבת שהלקח הכי חשוב זה בעצם לגלות מוקדם ולפעול מוקדם. יש כמה וכמה דוגמאות שהמוסדים פעלו מוקדם, וכל הרעיון הוא בעצם לא לפעול כשהחולה כבר מת על שולחן הניתוחים. כמובן שלזה אנחנו צריכים גם כלים. מה זה אומר כלים? שכשאנחנו פונים לבית משפט כמו שהיה באפריל ובאנו באיזושהי בקשה תקדימית לכפייה של הסדר חוב ולעצירת תשלומים של חברה שבעצם היא משרתת את החוב שלה, היא עדיין לא בדיפולט. אז כמו שאמרתי, חלק אמרו, אתם ירדתם לגמרי מכל הפסים, לא תצליחו בכלל. אז אני אומרת, זה ניתן לנו כלי, בית המשפט בא ואמר, תקשיבו, אני רואה יש פה באמת מצב אתגרי, לא יודע עדיין להגיד אם החברה הזאת חדלת פירעון או לא חדלת פירעון, היא כנראה כן תהיה חדלת פירעון, אם היא לא תעשה ככה או לא תעשה ככה, אבל עצר את השלומים. זה דבר מאוד מאוד חשוב. כאילו, אם אנחנו נבוא ואנחנו נגלה את הדברים מוקדם וגם נפעל מוקדם, יש גם את אותו דוגמה של העצירה, מניעת הדיבידנד בפלאזה סנטרס, שאנחנו יודעים שהיום פלאזה נמצאת בהסדר. אילו הדיבידנד הזה לא היה נמנע, כל הכסף הזה היה הולך לבעלי המניות, ואנשים לא היו רואים את זה במסגרת ההסדר. אז אני אומרת, לצד זה שאנחנו, האחריות שלנו זה גם לגלות וגם לפעול, יש עוד כמה שחקנים, צריך, יש עכשיו את הוועדה להסדרי חוב, שבעצם גם יוצאת עם ההמלצות שלה. אם, סתם לשם הדוגמה, היא תבוא ותחליט באיזה אירועים חברה נחשבת לחברה חדלת פירעון, זה דבר מאוד מבורך, כי
כל הגופים בשוק רוצים בעצם כללי משחק ברורים. ברגע שיש כללי משחק ברורים ואתה יודע, כל השחקנים גם יודעים איך לשחק. אנחנו יודעים מתי אנחנו יכולים לפנות, אנחנו יודעים מתי יש לנו סיכוי טוב בבית משפט, החברות גם יודעות את זה. אז בדרך הזו אפשר יותר להתנהל בצורה יותר חכמה. קודם כל אני שמח להיות פה. זו פעם ראשונה שאני נתקל בצוות כזה. אני בעל חברה לעבודות חשמל, לא קטנה, ושקניתי נכס, מס הכנסה ביקש ממני הצהרת הון. איך שפתחתי את החברה, ביקש הצהרת הון, וכל נכס שקניתי מעל מיליון שקל, ישר אוטומטית הצהרת הון. למה הדירקטורים שלכם ואנשים שהם בעלי עניין לא ייתנו כל 5 שנים, כל 4 שנים, כמו שאני עושה, הצהרת הון? למה כל אלוף בצהל או סגן אלוף בצהל לא ייתן הצהרת הון? ואני, זליחה, אתה היית באוצר, מפליא אותי שרב... אני דווקא נתתי הצהרת הון. איך? חשב כללי נותן. לא, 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 לא התכוונתי באופן אישי. למה אדם שלפני שהוא נהיה ראש עיר, או שהוא נבחר להיות ראש עיר, שייתן הצהרת הון, אני בטוח במיליון ואחד אחוז, שהתופעות האלה של ללחוץ אחד את השני את הידיים, כמו שקורה כאן בדירקטורים, יהיה כמעט אפס. אם הבנתם אותי. הבנו, אבל אנחנו לא בטוחים, לפחות אני לא בטוח שהמכשיר הזה רלוונטי לדירקטורים, כי דירקטורים, השכר שלהם מפוקח על ידי הבורסה ורשות ניירות ערך, והוא קבוע. אי אפשר לשלם להם יותר, אסור לשלם להם יותר, ורואי החשבון המבקרים גם בודקים ומוודאים. הבעיה שלנו היא לא שאתה במקום לקבל 200 אלף שקל בשנה, תקבל 400. הבעיה שלנו זה שאתה עושה עסקאות במקומות אחרים שהם לא רלוונטיים, ומותר לך עליהם. ואם אתה גם אוסף איזה 8-10 דירקטוריונים, אז ואתה גם כמובן יכול להפעיל 10 דירקטוריונים בזה שאתה לא עושה שום דבר, או לא עושה הרבה, ולא מתנגד לשום דבר, אז גם לא צריך לקרוא שום דבר. זו הבעיה. וזה לא קשור להצהרת הון. אולי לא הבהרתי את עצמי נכון. תראה, הכסף הוא לא נעלם. תראה, אם אני הרווחתי 10 מיליון שקל, אני לא יכול לשים אותו בבנק או להחביא אותו מדחת לבלטות. אני קונה נכסים. מס הכנסה באופן אוטומטי. כל נכס שקניתי, התנפל עליי כמו לא יודע מה. הבנתי, נו, אבל למה הוא לא עושה את זה? מה הקשר ללקחי IDB לנושא של זה? אני אסביר, אני לא מבין. אני אסביר, אני אסביר. אולי זה מציק לך הנושא, אבל זה לא קשור. לא, לא, להפך, אני שמח שאתה מציק לי. יכול להיות שאתה, אני ישבתי פה ונדהמתי איך שאנשים בעלי הון, כמו דנקנר, יש לו נכסים, והחברות שלו מפסידות, ואף אחד לא בודק את זה. איך, זה, אולי אני מזיר, מס הכנסה הוא היה צריך להיות, הוא הבודק, ולא... בודק מה? החברות הן חברות בעירבון מוגבל. גם אני חברת בעירבון מוגבל. היא בודקת אותי מ-א' עד ת'. אבל מה היא בודקת אותך? היא בודקת אותך שכל ההכנסות שלך... מאיפה הרווחתי את הכסף, כן. כל ההכנסות שלך מדווחות. אני בטוח שגם נוחי דנקנר פעם בשנה הגיש דוח למס הכנסה. תאמין לי. אין לי ספק אפילו. טוב. כן, עוד שאלות. כן. רגע, מה אתה קופץ? שלום. אני בניגוד למה שאמר ירון, אני חושב שנוחי דנקר הוא מנהל מצוין. וראינו במצגת הקודמת שבעצם הוא בעל מניות, הוא רוצה להשיא את הרווחים שלו ולקחת כמה שיותר. וגם אמרת שבמשך 4-5 שנים הוא בעצם הפסיד כל הזמן. אבל אני טוען שמי שיושב בפסגות וכל המוסדות הם הכושלים, מכיוון שבא להם כסף קל. ואז אני שואל אותך למה בעצם ביצעת התביעה הייצוגית נגד נוחי דנקן או IDB ולא תביעה ייצוגית נגד פסגות או נגד אקסלנט שמקבלים את הכסף שלנו של הפנסיה. ואני אומר איפה הכסף שלנו של הפנסיה? הוא בא להם בקלות, הם לא בדקו, לא ראו כלום, ואנחנו אומרים אני לא יודע אם נשאר לי פנסיה לשנים הבאות. ואני שואל את עצמי למה בעצם אתה לא תובע תביעה ייצוגית נגד פסגות? הרי הם קיבלו שם, מנהלים לקחו כסף, אמור 50 מיליון שקל, הוא לקח 3 שנים, לא יודע, שכחתי את השם של הבחור, וכסף בא בקלות. אז למה אתה לא תובע אותם לתביעה ייצוגית? אל תחשוב שאני חושב שנוחי דנקר הוא מנכ"ל מצוין, אבל לצורך הדיון, אז אני שואל אותך את השאלות האלה. אני אענה לך.
הגם שיש לי טענות כלפי גופים מוסדיים, לאו דווקא פסגות האמת, פסגות דווקא בשוק הזה הוכיחה הרבה יכולות גם מקצועיות וגם איכותיות. אני אומר את זה לא רק בגלל שאת כאן. אז הגם שיש לי באופן כללי טענות כלפי גופים מוסדיים, יש לי הרבה יותר טענות גם לחברות וגם לרגולטור, משני מובנים. מובן ראשון, הרגולטור אפשר עד ממש לאחרונה לבעלי שליטה בחברות, להחזיק גם בחברות ריאליות וגם בחברות כמו כלל ביטוח. ואז בעצם קבלת ההחלטות בכלל ביטוח עלולה להיות מוטה מהאינטרסים של בעל השליטה. כלל ביטוח אסור להם להשקיע, היה אסור להם כל השנים להשקיע בקבוצת ITB, והם הכי פחות הפסידו בכל האירוע. תקנו אותי אם אני טועה, כלל ביטוח לא נמצא שם. כן, אבל אף אחד לא מנע מהם להשקיע בחברות... גם בחברות למטה, אסור היה. לא, שנייה. אף אחד לא מנע מהם, למשל, להשקיע בחברות שתשובה שלט בהן, ובו בזמן אקסלנס והפניקס השקיעו ב-IDB. אז נראה לך שכלל ביטוח היו באים בטענות נגד החברות של תשובה, ואחר כך פניקס היו באים... זה כבר צריך את הראש שלך. רחוק לא נגיע. ולכן צריך, היה צריך לעשות את ההפרדה, ורק עכשיו היא נעשית, בין נכסים ריאליים לנכסים פיננסיים. נקודה שנייה, בוא ניקח אפילו, ניקח פסגות לצורך הדוגמה. בוא נניח שהיא מזהה שב-IDB, ואני מקבל את זה, שאם השקעתם 20 מיליון שקל ויש לכם 140 מיליארד, אי אפשר לבדוק כל דבר. אבל נניח 190. ונניח שהייתם בודקים ומגלים שנעשות שם עסקאות בעלי עניין בעייתיות, מחלקים שם דיווידנדים שעל בסיס שאפשר לחשוב שאולי הם לא עומדים בכללים בחוק. בסדר. עכשיו מה הם יעשו? ימכרו. עכשיו מה הם יעשו בכסף? 3/4 מהחברות בבורסה הם כאלה. 3/4 מהחברות בבורסה. ולכן נשאלת השאלה מלכתחילה. אפשר להשקיע בעיה יילד בחוץ לארץ. נדמה לך שהבנקים לא השקיעו שם. אתה ראית בטבלה של... בדיאגרמה של יורם, שהבנקים עוד השקיעו בגנדן ובתומהוק. זאת אומרת, עוד מעל IDB החלקות. זה אותו דבר, זה אותו דבר. רגע, אבל שאלת, אתה רוצה תשובה? אני חושב שהבעיה המרכזית שלנו כיום בשוק, זה מה שמשה ואני מקודם דיברנו, וגם האחרים, רוב החברות בבורסה הם גרעיני שליטה מוחלטים. ובמצב הזה שגרעיני שליטה מוחלטים, בעיות הסוכן שעושקות את המיעוט ואת בעלי החוב הם רבות מספור. ולכן זה לא יעזור לנו בגדול שנמכור את המניות של חברה א' ונקנה את המניות של חברה ב', כי זה דומה לבדיחה שהם מספרים בתירונות, שאחרי שבועיים בתירונות שלא החליפו תחתונים, באים לפלוגה א', אומרים להם יש לנו חדשות טובות וחדשות רעות. חדשות הטובות מחליפים לכם את התחתונים לתחתונים חדשים. חדשות הרעות זה שאתם מתחלפים עם פלוגה ג' בתחתונים הישנים שלהם. אז רוב החברות בבורסה נמצאים באותה סיטואציה, ואני חושב שהרגולטור צריך לעשות מעשים אקטיביים, כיוון שהוא גם היה אחראי. חלק גדול מהחברות האלה הפכו להיות עם גרעיני שליטה מוחלטים, כי הממשלה מכרה גרעיני שליטה בהם. זה לא סתם הפכו להיות רוב החברות האלה לחברות עם גרעיני שליטה מוחלטים. ולכן הממשלה, זה לא יקרה לבד, רק אם הממשלה תבוא ותגיד, בכמה צעדים, כמו למשל, אדוני, אתה מעל 50%, דירקטורים במיעוט, לא אתה ממנה, המיעוט ימנה. דבר שני, יש לך 3 שנים להפוך להיות מתחת ל-40%, אחרת אני ממנה לך ועדת ביקורת חיצונית, אני ממנה לך כללי פיקוח הרבה יותר גדולים, אוסרת עליך לעסקאות בעלי עניין. אתה מעל 40%, אין עסקאות בעלי עניין. אתה רוצה לעשות עסקאות בעלי עניין, תימחק מהמסחר ותהיה חברה פרטית. למשל... את המשכורת של בנק לאומי, שהתנגדו, באוצר התנגדו כנגד המשכורת, שמו קצו, ונגדו את המשכורות. אפשר להזכיר כאן איזשהו סיפור ישן על התייר האמריקאי שמגיע יום אחד בחופשה שלו לסקוטלנד, לאחת הטירות. והוא רואה את המדשאה המדהימה ככה, היפהפייה שבחזית, והוא כולו מתמלא קנאה. למה אצלו בבית הדשא הוא לא כל כך סמיך ויפה וחלק, אז הוא
מוצא את הגנן של הטירה ושואל אותו, תגיד, איך, מה, מה, מה הסוד, איך עושים? הגנן אומר, תשמע, האמת זה מאוד פשוט. כל מה שאתה צריך זה לזרוע את הדשא פעם אחת, לדשן אותו בסוף החורף, לקצור אותו בסוף הקיץ. הוא אומר לו, זהו, זה הכל. הוא אומר לו, תחזור על זה 400 פעם, 400 שנה, יהיה לך דשא כזה. בוא, אנחנו נורא מחמירים עם עצמנו. באמת אנחנו מחמירים עם עצמנו. שואל אמר, המצב רע, אנחנו יודעים ששוק, שלשוק עם, עם, עם גרעיני שליטה מובהקים, יש את הבעיות שלו, של הריכוזיות, של לא של הריכוזיות של הפירמידה, של הריכוזיות של השליטה, של התמריצים השליליים, הם הולכים גם לכיוון חדלות הפירעון. יש בעיות, אבל בואו רגע נזכור עוד דבר. שוק ההון הזה הוא שוק אול ימים. בסוף המאה ה-19, כשפה בקושי התחילו לטעת את הפרדסים של פתח תקווה, בוול סטריט כבר הייתה בורסה עם מניות ואגרות חוב וברוקרים ודילרים ודירקטורים. בואו טיפה להכניס לפרופורציה. למה להכניס לפרופורציה? כי יש התפתחות על ציר הזמן, ובושה דיבר על זה קודם. ב-2008 נפל דבר עם המשבר העולמי והסוקס, ואחרי זה ב-2010 נפל כאן דבר עם רוטשילד ותנובה. יש התפתחות על ציר זמן. עכשיו, החשש שלי, כל פעם שמדברים על הרפורמות, נעשה לך, נקה אותך בוועדת ביקורת חיצונית, ונקה אותך בדירקטורים כאלה, ונקה אותך ב... אגב, יש עדיין אוכלוסייה לעשות עליה את הניסיונות האלה. בסוף 2008 היו 730 ומשהו חברות ציבוריות בבורסה, היום יש 520 ומשהו, אבל נשארו עוד 500, אפשר עוד להמשיך לנסות עד שזה יקטן לאפס. צריך גם פה את הפרופורציה ואת האיזון, כי חלק מהעבודה יעשה הזמן. למה יש גרעיני שליטה בבורסה? מפני שהמשק הוא צעיר. אז כשיש משפחות עושר, היום ברוב החברות מייסד המשפחה עדיין נמצא חי ובועט. בארצות הברית זה דור חמישי, שישי, שביעי לאושר, זה התפצל לאלף כיוונים, זה פשט את הרגל, זה מחר, זה התפצל, זה התגרש, האושר מתפזר. אי אפשר, אני לא אומר אי אפשר. אבל היום זה הולך קשה, הרבה יותר מהר. היום זה צריך ללכת בתאוצה. מאוד קשה לזרז את זה באמצעות רגולציה. רגולציה זה תיקון לכשל שוק. עכשיו, עם רגולציה צריך להיזהר. אי אפשר להפוך את השוק הישראלי הצעיר בין ה-30-40, אני לא חושב שאפילו באמת אפשר לקרוא לשוק ההון כאן בין 40 שנה, לשוק ההון אמריקאי בין 200 שנה. זה לא עובד. יש דברים שרק הזמן יביא להם מזור, הכיוון בבורסה הולך לכיוון של חברות ללא גרעין שליטה. זה לא יקרה מחר בבוקר. אוקיי, בואו ניתן לעוד שניים לשאול, בבקשה. כמה לדעתכם השפיעו הבנקים על המשבר של IDB, בזה שהם נתנו אשראים מאוד גדולים וללא ביטחונות, ובנוסף, איך משפיעים קשרים שיש בינו לשלטון או שחיתויות, כמו שהיה נגיד בין נוחי דנקנר לדני דנקנר? נוחי דנקנר. אני אענה על ההון שלטון ואת תענה על השאלה הראשונה. על הקשר עם הבנקים. השאלה הראשונה הייתה האם הבנקים בהלוואות שהם נתנו דרבנו את המשבר. לגבי ההון שלטון, אני חושב שהמעמד של נוחי דנקנר בעזרות השלטון היה משמעותי. אפשר להביא כראיה את הכינוי שכינה אותו בתום לב, בטוח. אני אומר את זה בלי ציניות. הנשיא שמעון פרס, שכינה את דנקנר, העובד הסוציאלי של מדינת ישראל. ב-AIDA, כן? העובד הסוציאלי של מדינת ישראל. אז אין ספק שזה השפיע. ובאמת טיפלו בה בכפפות של משי, בעיקר ברשות ניירות ערך. ואני שמח שבעידן של היושב ראש הנוכחי, קודמי בתפקיד פרופסור שמולי קאוזר, הדבר הזה השתנה שינוי דרמטי. ובאמת, אחת הפעולות הראשונות ששמוליק עשה בכהונה שלו, ב-2010, נכון? 2010, היה למנוע מ... לא 2010? לא, הוא במאי יהיה 3 שנים בתפקיד, אז זה לא יכול להיות 2011. אז אולי 2011. אולי 2011, לא משנה, אבל אחת הפעולות הראשונות ששמוליק עשה בתפקיד שלו כיושב ראש הרשות, הייתה למנוע מ... IDB לאמץ אימוץ מוקדם
של איזשהו תקן חשבונאי שהיה מאפשר להם שוב פעם לעשות פעולה כלכלית קטנה כדי לייצר אירוע חשבונאי גדול. אם גם הרשות הייתה עושה בדומה בשנים קודמות, אז IDB הייתה מתמוטטת הרבה קודם. ואז כמובן היא הייתה מתמוטטת רק יותר קטן. כן, אבל השאלה שלך הייתה אם לא בעצם הבנקים, בזה שהתחילו עם תום אורק וגנדן, שיצרו שם את הגרעין כסף הבסיסי, בעצם בסופו של דבר לא נוצר כל הסיפור. אמנם העניין הכלכלי הוא מלמטה למעלה, אבל השליטה נוצרת מלמעלה למטה. אני לא יודעת אם אפשר לבוא ולהגיד שכל זה לא היה קורה אם לא היה חוב בתום הוק או בגנדן, אבל ברור שברגע שכל אחת מהשכבות בפירמידה היה לה חוב, וכל אחת מהחברות גם בסופו של דבר צריכה לשרת את החוב מסופרסל ומסלקום. אבל ההשתלטות היא מלמעלה למטה. כן, אבל בסוף זה מדובר באותן חברות וכולן צריכות לשרת את כל חוב במעלה הפירמידה, מה שגורם להם מאוד להיות לחוצות ולהשתעבד בעצם, במקום לדאוג לעסקים ולהתפתח, הם בעצם צריכות לדאוג איך הם מחלקים את הדיבידנד הבא, כדי שהחברה מעליהן, אמרת האימא והסבתא והסבתא רבא והאימא של הסבתא רבא, בעצם ישרתו את החוב. ברור שהאוסף של הנסיבות האלה זה מה שגרם לקריסה. אבל בוא נגיד זה הפוך. האם את רואה מצב שבו הבנקים היו מתנהלים אחרת וה-IDB לא הייתה קורסת? כי אני לא רואה מצב כזה. היו בנקים עושים משהו אחר, whatever, התנהלות אחרת. אני לא חושבת. הם היו מתפרקים בכל מקרה. אני חושבת שגם ככה זה היה קורה. לגמרי. זאת אומרת, בוא נחשוב רגע, החובות בתום הוק ובגנדן מגיעות למשהו כמו 500, 600 מיליון שקלים. עדיין, וכרגע בכלל אין הסדר חוב לגביהם. זאת אומרת, נכון שדנים, אנחנו לא חלק מהדיון על ההסדר חוב, אבל כרגע, אם אנחנו מתרכזים בחובות של IDB החזקות ו-IDB פיתוח... אבל אתה יודע מה, נזכרתי ממשהו אחר. מה שכן, אם אני זוכר נכון, אני לא בטוח שאני זוכר נכון את הפרטים, אבל דנקנר לא היה יכול בכלל לקנות את ה-IDB, אילולא הוא קיבל הלוואות. זה מה שיצר, ה-500-600 מיליון האלה יצרו, כן. כן, אולי לזה התכוונת. אבל once הוא לקח את זה, כפי שאמרתי, הוא היה מנהל כושל, הוא הפסיד כל שנה. אין ספק. אין ספק, גם אם אתה ואני נבוא לבנק הפועלים ונגיד לו, כך תביא לי מיליארד שקל בלי בטוחות, ללא ספק הם ייתנו לנו. כן. אין ספק בכלל. ירון, שנייה. שנייה, שנייה. רגע, רגע, יש כאן עוד כאלה שרוצים לשאול. ערב טוב. השאלה שלי נוגעת, עד עכשיו בעצם הדיון כאן היה על... על התהליך עצמו שה-IDB עברה ושבעצם התהליך עם אגרות החוב על כל הקומות בפירמידה, אבל בעצם הפתרון שהוחלט לא שונה מהמצב שהיה קיים קודם לכן. השאלה היא למה בעצם אם קרה אירוע כזה ויודעים שיש איזושהי מגמה ברגולציה של לפרק את הפירמידות ואת הריכוזיות, למה לא הלכו לפתרון אחר שונה? יש עדיין שני בעלי שליטה שיחזיקו לצורך העין במניות, שלא שונה, גם הם נמצאים באיזושהי פירמידה, או אפילו קצת יותר בעייתי, כי החברות שלהם הם בחול, אפילו לא בארץ. יורם, אני אשמח להתייחס לזה. הסדר החוב, שבסופו של דבר אושר, וכנראה התבצע ב-IDB, אני חושב שהוא הסדר החוב הרביעי שאושר במהלך השנה וחצי האחרונות. אני יכול לומר לך שבעיניי, הסדר החוב המתבקש והטבעי והנכון ביותר בקבוצה הזאת היה, כמו שיורם הצביע קודם, הסדר שהוא בעצם בין כלל נושי כלל הקונצרן בכלל הקומות שלו. והיה ניסיון, אני חושב שהוא נעשה בחינות בין הנושים של IDB החזקות לבין הנושים של IDB פיתוח, בעצם לחלק ביניהם את IDB, להוריד קומה אחת בקונצרן הזה, לתת ביטוי לבחירות היחסית של אנשים למטה. הניסיון הזה לא צלח מכל מיני סיבות, תקצר העירייה מכאן לעשות לו את הפוסט מורטם, אבל זה היה בהחלט ניסיון כזה. היה עוד ניסיון אגב של נושי IDB החזקות. נושי IDB החזקות החליטו ברוב מאוד גדול, מעל 90%, לעשות הסדר בדרך של לחלק לעצמם את המניות, להפוך את IDB פיתוח לחברה בלי גרעין שליטה. הניסיון הזה נחסם בבית המשפט. למה? מפני שאם נחזור היסטורית למה שקרה, שנושי IDB החזקות הגיעו לבית המשפט לאשר הסדר שבית המשפט עצמו אישר לכנס את האספה שדנה בו, של מה שנקרא חלוקת הנכסים,
הגיע באותו רגע נוחי דנקנר עם אותם 470 מיליון שקל שהשותף החדש שלו גרנובסקי הצליח להפקיד בקופת בית המשפט, ובעצם גרם לזה שאותו הסדר שמהותו הייתה הפיכת IDB פיתוח לחברה בלי גרעין שליטה באמצעות חלוקה בעין של המניות, בית המשפט פשוט חסם אותו. אוקיי. שלום. הכותרת של הכנס זה בעצם לקחי IDB, הייתי שמח לשמוע מחברי הפאנל בעצם... דבר יותר קרוב לזה. הכותרת של הכנס הזה לקחי IDB, הייתי שמח לשמוע מחברי הפאנל בעצם, לדעתכם, מה כל אחד מהזווית ראייה שלו, הלקח המרכזי שצריך לקחת מפה. אוקיי, בשורה אחת, משפט אחד. משה, מה הלקח שלך? קודם כל, אני חושב שצריך... תראו, אני אגיד את זה ככה. יש, אני שומע מפעם לפעם כל מיני אמירות שלא צריך ללמוד מנהל עסקים, אפשר לנהל עסקים וללמוד פילוסופיה. אני בעד לפתוח את הראש, אני בעד ללמוד פילוסופיה והיסטוריה וכו' וכו'. אבל אנחנו רואים שחייבים, ברגע שזה מגיע לנהל משהו קצת יותר גדול מחנות מקולת, אז צריך לעשות זה בצורה מקצועית, אין מה לעשות. למעשה IDB, מה שקרה, זה כישלון בנקודה הכי מרכזית, שאומרים אותה, אני כבר בשטח די הרבה שנים, כמה עשרות שנים, בתור תלמיד אני זוכר את הדברים, והיו case studies על העניין. פשוט מינוף גבוה, מינוף גבוה, העיניים גדולות, הלכו למינוף גבוה, וצריך למצוא דרך איך לעצור את זה. כי למה? קרה כאן מינוף גבוה עם חוסר מזל. חוסר מזל הוא שהתחיל ב-2008, התחילה תקופה קשה, כשזה הצטלב יחד עם מנוף גבוה, אז זה נתן את אותותיו גם ב-IDB וגם בהרבה חברות אחרות. זאת אומרת, המנוף כאן, בעיקר לנוכח הפירמידה וכן הלאה, פעל בצורה קשה, ואני חושב שהלקח העיקרי זה לחזור, לרענן את הראש, לדעת שצריך ניהול מקצועי, ולזכור את גבולות הגזרה, מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות. ואם אנחנו נגיע בתהליך שהדירקטוריון יכול לפקח בצורה אמיתית על מה שנעשה בתוך החברות, אז שוב אומר, זה תהליך, זה לא יכול לקרות ביום אחד, אבל לשם אנחנו צריכים לחתור. זה לקח אחד, יש עוד הרבה. נועם. אני לא חושב שיש לקח אחד מרכזי שאפשר לומר, זה הלקח מנושא IDB. אבל תבחר זה משהו. זה כמו שהמאמנת כושר אומרת לי, הכל זה עניין של gradual progress, התקדמות הדרגתית. נעשתה כאן בנושא ההתקדמות ההדרגתית, הייתה כאן התקדמות אחת, ואני אבחר בכיוון המשפטי דווקא, בכיוון התמריצים שיש לבעל שליטה להרים דגל ולנקוט בפעולה לכיוון של הסדר חוב, כשהסימנים רק מתחילים לבצבץ, ולא לחכות עד שאוטובוס עם 50 נוסעים ב-90 כמה שיתנגש בקיר, כמו שקרה כאן, מפני שמה שלא היה בהסדרים קודמים, הבולטים, דלק נדלן, אפריקה ישראל, קרה כאן, לא היה עד ההסדר הזה איום ממשי על המשך השליטה. קרה בכמור שפשוט פרקו את החברה. אבל כן, כמור למיטב ידיעתי נמצאת בפירוק. ואני חושב שכלקח זה לקח משפטי חשוב, והתקווה שלי שהוא ישנה התנהגות במובן של התמריצים המשפטיים של בעל שליטה, כשהוא נמצא באותו אזור דמדומים של חדלות הפירעון, כי הרי כשהחברה כבר בדיפולט, אז הכל ברור. אבל יש אזור דמדומים שבו חשוב מאוד מה בעל השליטה עושה, מה הדירקטוריון עושה, איזה דגלים מרימים, ובעניין הזה, האיום שפשוט ייקחו לך את החברה הוא איום מאוד מאוד חשוב. אז כמו שנועם אמר, באמת יש פה המון המון לקחים, אבל אני מאוד מתחברת ללקח של נועם. ההסדר הזה הוא באמת היה מורכב, ובאמת
אני לא חושבת ש... הכי קשה. הכי קשה שרק היה אפשר, היינו פעם ככה ופעם ככה ופעם ככה, ופעם חשבנו שזה יסגר בצורה כזו ולא. ומה שהיה כן, היה אפשר, למרות המורכבות שלו, היה אפשר לקצר את התהליך. ואילו היה נקבע תקופה מוגבלת, שבה היו אומרים לשני הצדדים, גם לנושים. אני אומרת גם לנושים, זאת אומרת, לבוא ולהגיד להם, תקשיבו, יש לכם עכשיו פרק זמן, וגם לבעל השליטה, יש לך עכשיו פרק זמן. זה בית המשפט צריך היה להגיד? זה יכול להיות בית המשפט, לא, אני אומרת, אנחנו כרגע, הוועדת אנדרון אמורה בעצם לצאת עם ההמלצות שלה, זה יכול להיות בתיקון של חקיקה, או משהו כזה, אבל בעיקרון, אם שני הצדדים היו יודעים שיש להם תקופה מוגבלת של זמן, לבוא ולמקסם את המסע ומתן ובסוף להגיע, זאת התוצאה הכי טובה שאנחנו השגנו, אני חושבת שזה היה הכי טוב לכל הצדדים. לא היה צריך למשוך את הסאגה הזה 15 חודשים, אבל כמו שנועם אומר, בעל השליטה רצה לכוון למצב שהנה אולי אני מביא פתרון ואני לא מאבד את החברה. אנשים... כן לבית משפט, לא לבית משפט, אולי תבוא הצעה אחרת, אבל לבוא ולהגיד לשני הצדדים, יש לכם עכשיו כמה חודשים, או שאתם מגיעים לסיכומו של הסדר חוב, או שאתם מציעים בהסדר חוב, או שהחברה הולכת לפירוק. ואז כל הצדדים יודעים שבתוך התקופה הזאת חייבים בעצם לגמור את הסיפור הזה. היינו גם חוסכים כמעט 35 מיליון שקלים שעפו מהקופה במשך התקופה הזאת. בעל השליטה נלחם בנושים בכסף שלהם. נכון? זה גם, זה עוד אבסורד, זה בעצם אבסורד שבעצם, האבסורד הוא שהחברה ממשיכה להתנהל בלי מגבלת זמן במשך 15 חודשים תחת מישהו שבעצם הוא לא הבעלים האמיתי של החברה. כמה עשרות מיליוני שקלים הוא הוציא לטובת העניין? אני לא יודעת כמה, אבל אני אומרת, כל פעולה ופעולה שנעשית בחברה, היא נעשית מתוך אינטרס אחר, ולא מתוך האינטרס של בעצם להחזיר לנושים את הכסף. אוקיי. אני אגיד במשפט אחד, אני חושב שבפרשה הזאת הפך בית המשפט, ואני מברך על כך, לשחקן קובע משנה כללים. הוא לא רק מפרש את הכללים וזורם עם הכללים הישנים, ואנחנו הציבור בישראל נדמה לי קצת נואשנו שהשחקנים הקיימים ישנו את השיטה, שהכנסת תשנה את השיטה, שהממשלה, הרגולטור ישנה את השיטה, והנה בית המשפט בא והראה. שהוא מוכן להפוך משחקן בתוך השיטה לשחקן שמשנה את השיטה. אני מקווה שזה לא יהיה חד פעמי, אלא שבתי המשפט בשנים הקרובות יצטרפו למאבקים, למחאה הציבורית נקרא לה, שמשותפת לרובנו, שמנסה לשנות את המבנה של האוליגרכיה הישראלית. ירון, אני חושב שהגישה האקטיבית של בית המשפט התחילו לקדם את זה מזמן, ורדה אלשיך שאיננה, הכיסא החסר פה, זו הייתה הגישה של כל הזמן. אני אקטיבית בהסדרים, אני לא רק שומעת וחותמת, אבל אלה שממשיכים את דרכה, אני מניח, המשיכו. המסקנה שלי, טעות גדולה עשו אלה שנתנו הלוואות, לנוחי דנקנר, לכל המערכת, של IDB, פשוט במחירים שהיו של האגרות חוב, כמה, 5-6%, נתנו בעצם, נתנו הלוואות, אבל גם נתנו אופציות בחינם לבעלי המניות. אופציות להרוויח מאוד מאוד יפה אם הכל יהיה בסדר, אם לא יהיה 2008, כאשר ברור שאם יש 2008, אז בעלי החוב, יש לכם בעיה. זה לא עניין של מזל, זה הסיכון ידוע מראש. הנימוק שאתם צודקים של פסגות ושל כלל, שאני גם כן באחת מוועדות ההשקעה, אין אלטרנטיבה. מה נעשה עם הכסף? נחזיק את זה היום בריבית ממשלתית של 2% את הכסף החופשי, של 1%. והפתרון היום שכולם נכנסים, יש חול. ואנחנו לא חייבים להשקיע ביותר בדברים כאלה בפירמידיות. אפשר ללכת להיילד, אפשר ללכת ל... יש גופים שלמים של הלוואות לפי סטנדרטים בינלאומיים, ואף אחד לא מונע את אותנו להשקיע באגרות חוב של חברות מסודרות בעולם הגדול. ובבקשה, שהגופים שרוצים ללוות כסף היום בשוק ההון, שיתמודדו עם שוק ההון הישראלי בסטנדרטים של שוק ההון הבינלאומי. ושוק ההון צריך להטמיע את זה, והוא צריך להיפתח, ומספיק העניין הזה שלי אין ברירה אלא להשקיע בזה, ולזה אין ברירה להשקיע בזה, כי אין אלטרנטיבה. אז...
הסיפור הזה, אני מרגיש אותו יום-יום, כן, יש אלטרנטיבות. הדירוג היום של חברה A, סליחה, בשוק המקומי, שמקבל את דירוג A, בארצות הברית אני לא בטוח אם יתקבל אפילו C. יואם. לא, אבל B, יש פער של אחד או שניים בטח. תרשה לי כאן, דקה. דקה אחת רק לסיום. היציאה לחו"ל, זה ברור שזה בין היתר. קודם כל, יש כמה סיבות לזה. הנתונים הרבה יותר זמינים, הפרוצדורה היא אחרת, יש גלובליזציה וכן הלאה. אבל אחד הדברים שדחפו לזה זה גם המצב של שוק ההון בארץ, זה בוודאי גם תרם את תרומתו. אבל בואו לא נשכח, איך אומרים, את הבייסיקס. גם בארצות הברית יש פשיטות רגל, ואני מחזיק לפניי מטריצה שמראה שלמשל, ב-investment grade, זה שכל אגרות החוב שמדורגות BBB ומעלה, אז תוך 5 שנים שיעור חדלות הפירעון הוא 1.17%. ובספקיולטיב גרייד, זאת אומרת אם הולכים לדירוג קצת יותר נמוך, אז הממוצע זה כמה? בחו"ל, 16.82%. היילד עומדים היום לפי הנתונים בחוץ לארץ על 2%. בוא, אוקיי, אני, תשמע, אני מחזיק כאן, זה שיעור הדיפולט. אני מחזיק כאן נייר של סטנדרד אנד פורס. לא, חבר'ה, בסדר. יורם, אני קורא שאתה לא רוצה שנשים את הפנסיה שלך בהייל. אולי לא הבהרתי, מדובר על 5 שנים. חלק כן. מדובר על 5 שנים, יורם. מדובר על 5 שנים. מצטבר. חמש שנים. 5 שנים זה נכון. כן, 5 שנים. שנתי זה 2%. אז זאת אומרת, בואו נגיד ככה, היציאה לחו"ל חשובה, אבל תמיד צריך לזכור את הבסיס. אי אפשר לבוא ולהגיד, אני רוצה סיכון, כי יש לזה תשואה גבוהה, ולהגיד את התשואה הגבוהה אני רוצה, אבל את הסיכון אני לא רוצה. אין דבר כזה, זה מחובר ביחד. אז מי שהולך ורוצה תשואות גבוהות בממוצע, צריך לקחת בחשבון שבנקודות מסוימות, מה לעשות, הפרוסה נופלת עם המרגרינה למטה. זה גם כן לקח. חברים, אני מאוד מודה לכולם, תודה רבה למשתתפים, תודה רבה שבאתם.